עוברים עכשיו ליערה זרת במשכן הכנסת. שלום יערה. שלום שי, תודה רבה לך. כן, אנחנו כאן במשכן, מה שנקרא היום שאחרי. אין הרבה, לא סוער כמו אתמול, אין מה לומר, שקט מאוד, אבל מתחת לפני השטח קורים הדברים. פתיח, מתחילים. ארי גלר, שלום. שלום, יערה. מה נשמע? ביחס... תחושה, תחושה. שלושה חודשים של ברברת עכשיו. לא. כן, כן. זהו, נראה, הולכים לטחון מים עוד שלושה חודשים. את יודעת, כולם עכשיו כזה, עכשיו זה השלב שנחים. כי, את יודעת, אתמול התפזרו, יש עכשיו זמן עד שיתחילו לעבוד. יש להם בדיוק כמה שעות לנוח. נכון, אבל את יודעת, אני מניח שאנשים לא יתחילו לעבוד עכשיו שלושה חודשים לפני. ברור שיעבדו, אבל ישמרו קצת לסוף. אנחנו, נדמה לי שהמתכונת של הבחירות האלה תהיה קצת דומה לקודמות. שאת יודעת, זה לא בחירות שהולכים אליהם כל ארבע שנים, אלא את יודעת, זה כזה כל כמה חודשים. וזה יראה, כמו שראינו קודם לכן. נדב אלימלך, ערוץ הכנסת, מה נשמע? שלום יערה, את יודעת, כיף, בחירות שמח. נדב שמח, אתמול דיברנו, אומר לי, אני מבסוט. מה אתה מבסוט? איזה חיוך. כאזרח, אני חושב שזה אסון. נכון. ככתב, פוליטי, אני חושב שזה אחלה. כן. טוב, בוא נתחיל עדכונים. מה, קודם כל, אתה יודע מה, מפלגת העבודה. כן, מפלגת העבודה מסרבת לגבוע, רוצה, מחפשת מנשים, אם יש מישהו בקהל, אז אמיר פרץ מודיע שהוא... אנחנו מתעללים בגופה הזאת כבר תקופה ארוכה. או שהם מתעללים בעצמה. כן. אמיר פרץ מודיע שהוא מוותר על תפקיד יושב ראש המפלגה, ולמעשה מחפש דמות מהשחקנים החדשים שיש בזירה הפוליטית, שיגיע ויניג את המפלגה, יפיח בה חיים, תקווה, בורסת השמות, רון חולדאי, אבי ניסנקורן, אולי אפילו עופר שלח, אחד מהם שיגיע, ואולי כמובן אם יש מישהו אחר שיגיע, ייתן, הוא יהיה מספר 2, זה טוב לו, ככה אולי המפלגה לא תמות, אלא תצמח מחדש, מורשת העבודה לא תלך, הוא זה שהחזיר לה את החיים, וביוני אני מזכיר לכם, בחירות לנשיאות המדינה, ולקבל הבטחה של דבר כזה. זה מעניין. נגיד כמה דברים. בעיקר אמיר פרץ, להערכתי, לא רוצה להיות חתום על הקבורה של המפלגה הזו, למרות שזה אי אפשר, זה כאילו בלתי נמנע כמעט. לגבי הנשיאות, זה מעניין מה יקרה. תשמע, הרי היה הסכם בין כחול לבן לבין מפלגת העבודה. שניים בעשירי הראשונה. שצריך לומר שהוא אמר לגנץ שהוא לא ילך איתו, זאת אומרת, ההסכם הזה כבר לא יעבוד. כי שתי המניות שלו, שתי המפלגות האלה פשוט ברצפה. כן, בדיוק, אתה מבין שכחול לבן בקריסה טוטלית, אז אין לזה משמעות לכל ההסכמים וכל ההבטחות וכל מה שהיה מסביב. גם הייתה הבטחה של בני גנץ לתמיכה באמיר פרץ לנשיאות. אני לא בטוחה שאני אראה את בני גנץ בכנסת הבאה, אז... זה יחסית בטוח שלא תראי. זו המציאות, וזה בן אדם שלפני שנה היה עם 36 מנדטים. נכון, אבל דיברת על אמיר פרץ, ועוד שאלה זה איפה איציק שמולי בסיפור. זאת אומרת, ראינו עד היום שהוא הלך לצעד הזה, למהלך הזה עם אמיר פרץ, והשאלה היא, אולי נדע ודע להכיר, איפה, לאן שמולי הולך? שמולי כרגע איתו עם אמיר פרץ. ביחד הולכים לחפש. מי שצריך הוועידה היא שמורה לפרץ, יש לו רוב שם. זאת אומרת, כל מי שפרץ יביא בסופו של דבר הוועידה תבחר בו, שמולי איתו. מי שבאמת במפלגת העבודה ורוצה להחזיק את מפלגת העבודה חזק, מרב מיכאלי, היא נגד המהלך הזה, היא רוצה שיהיו פריימריז, ולא הבטחה של שריון מבחוץ, ממש לעשות פריימריז, והיא מחריפה את הטון שלה גם. כן, ויש עדיין את העניין של בג"ץ של מרב מיכאלי. כן. הם ביקשו גם להקדים את הדיון בגלל ההתרחשות הפוליטית. אז אנחנו, תראה, אבל לגבי ניסנקורן, אני אגיד ככה. אתמול היה סקר של חדשות 12, אני לא, אין לי שום הערכה לסקרים. אני לא מתייחסת בדרך כלל לסקרים, זה לא משקף מבחינתי כמעט שום דבר, אולי מגמות. במיוחד גם לא בעת הזו, צריך לזכור שאנחנו נכון. לא יודעים מהשחקנים הפוליטיים, וברגע שיסגרו את הרשימות, אז באמת שיעשו סקרים. נכון, אבל אחד הדברים שנבדקו אתמול, זה גם מה יקרה אם גנץ עומד בראש מפלגה בלי אשכנזי וגנץ. והתוצאה של חדשות 12 בעניין הזה, זה... בלי אשכנזי וניסנקורן. בלי... אם... לא, אם ניסנקורן עומד בראש, מפלגה, כן. בלי אשכנזי וגנץ, משהו באזור השני מנדטים. כן, נכון. עכשיו תראה, נדב, עם כל האמירות שלו על שלטון החוק, והוא מגן הדמוקרטיה, והוא מגן היועמ"ש ומגן המשפטנים והכל, הכל, הכל, האיש לא שווה שני מנדטים.
כאילו, מבחינה פוליטית, זה התרסקות לכל האג'נדה שהוא ניסה להוביל כאן. ככה אני רואה את זה. אני מסכים מה שאת אומרת, כי בסופו של דבר ניסנקורן הוא לא יכול להביא איתו אחריו כניסנקורן כל כך הרבה מנדטים. וצריך לזכור, ואנחנו רואים עכשיו, אני אעשה פה איזה דמיון מודרך. תדמיינו לכם שרון חולדאי יעמוד בראש מפלגת העבודה, יביא איתו אנשים לשעברים, אולי כמו ציפי לבני, וניסנקורן יביא איתו את המורדים בכחול לבן, בוא נאמר שליש סיעה, ונכנסים ומקבלים את התקציבים, מפלגת העבודה עם יסודות, מפלגה כבדה. המפלגה הזאת יכולה בסופו של דבר להשיג הרבה מנדטים, כי בסוף אנשי מרכז ושמאל שחונים אצל גדעון סער, כי 19 מנדטים זה לא כל הימין. ברור. צריך לזכור את זה. ברור. כי הימין אמנם הוא גדול, הוא הרוב במדינה, אבל זה לא 13 לבנט ועוד 19 לגדעון סער ועוד 29 ליכוד, זה לא שם. לכן זה, אנחנו יודעים שזה מרכז שמאל, כי לא משנה מי כרגע יהווה אלטרנטיבה לנתניהו, יצביעו לו, כי יחשבו שזה שלטון, אנשים חושבים על אסטרטגיה, אסטרטגיה לבחירות, ולכן יבואו לשם הרבה מצביעים, ואנחנו נראה את גדעון סער קורס. לא בטוח שנתניהו לא ישמח במהלך כזה. תראה, לי יש תיאוריה אחרת. תראה, אז אני מנסה להבין, כי בסקולה מדברים על כך שכאילו, זאת אומרת, יש הנחת יסוד שניסנקורן הוא לא בכיר בחטא, נכון? זאת אומרת, הוא לא הדמות לעמוד בראש מפלגה. ניסנקורן שואף לעמוד בראש מפלגה, או שהוא כרגע מייצר לעצמו את החיבור הנכון על בסיס מה שיערה דיברה קודם לכן, ההישגים שלו מול נתניהו. היום דיברתי עם סביבה של ניסנקורן, הם אומרים שאין כרגע הצעה כזו על הפרק, אין דבר כזה, לא עשו את כל מה שהם עשו לאורך החודשים האחרונים, ובאמת המלחמה על שלטון הדמוקרטיה, מה שנקרא, הם לא עשו את הדברים האלה כדי להגיע למצב הזה, זה לא המטרה הייתה של ניסנקורן, כך לפי הסביבה. אז מה כן? להישאר בכחול לבן? גם כנראה שלא להישאר בכחול לבן, כי אין כחול לבן. אז הוא לא אומר, אין כחול לבן. אז הם לא אומרים פשוט. אנחנו מבינים כנראה שיש, אבל הם לא אומרים מה. כנראה. מעניין. מעניין. טוב, עוד מילה על ניסנקורן. אתה יודע, דיברת על השאריות של כחול לבן. אני לא יודעת כמה מנדטים האנשים האלה שווים. כלומר, תראה, אני מעריכה שאסף זמיר, את כל מה שהוא עשה, את כל המהלך שלו, בעצם אסף זמיר... אני לא חושב אני אחסוך לך, אני לא חושב שאסף זמיר ימשיך במערכת הציבורית הארצית. תראה, אסף זמיר הלך עם מיקי חיימוביץ' ורם שפע, שאני לא יודעת מה השאיפות הפוליטיות שלהם ומה הרעיון הפוליטי שעומד מאחורי זה, כי אני לא חושבת שהם שווים הרבה בחוץ, מבחינה פוליטית, כן? ואסף זמיר הלך על המהלך הזה, להערכתי, כדי להתמודד על ראשות עיריית תל אביב. אממה, להבנתי, חולדאי מתכוון להתמודד לכנסת בלי להתפטר מראשות עיריית תל אביב. נבצרות אפשר לעשות. שזה הזוי לחלוטין בכל קנה מידה שחולדאי ימשיך להיות ראש עיר ויתמודד בכנסת. אבל זה מה שהולך להתאבות, כלומר, זה התכנון. תראה, כשאת מדברת על אלקטורט של אנשים וכמה הם מביאים, אני מזכיר לך רגע את חוסן לישראל. אנשים לא מוכרים, אבל חלקם. אבל גנץ היה בשורה. בשמאל. אז זה בדיוק העניין, אם עכשיו תגיע הבשורה, כמובן שאם אסף זמיר יתמודד במפלגה לבד עם מיקי חיימוביץ' ורם שפע, כמובן שהם לא יביאו מנדטים. אבל אם הם יגיעו לבשורה חדשה של רון חולדאי עומד בראש, והם מביאים אנשים סביבם, אז שוב, זאת תהיה הבשורה. כי גם גדעון סער, כשאנחנו מסתכלים עליו ועל שישה אנשים שלא, זה שרן השכל, זה מיכל שיר, יפעת שאשא ביטון, יועז הנדל וצביקה האוזר. הם כאלה בשורה? אני שואל, והם עם 19 מנדטים. אז דיברת על הבשורה, ומה שככה קופץ לי זה לנסות להבין, הרי בשלוש מערכות הבחירות האחרונות ראינו שהשמאל, או לא משנה, מחנה אנטי ביבי רץ בגוש אחד. האם בבחירות האלה אנחנו נראה אותם רצים בכמה גושים, לצורך העניין סער, לפיד, רון חולדאי, או שהשאיפה של... סער הכנסת אותו לשמאל? אמרתי גם מחנה אנטי ביבי, כאילו, זה, אבל השאלה היא האם עכשיו תהיה חבירה של הגוש הזה, או שכל אחד שם ירוץ בנפרד? אם נראה כחול לבן, או שלא נראה עוד כחול לבן? אני לא יודע מה נראה, שמענו את ליברמן קורא להם לחבור, הם כמובן אמרו שלא, היום נפתלי בנט, אנחנו לא יודעים להגדיר אותו אנטי ביבי או לא אנטי ביבי, אבל היום ב-8:10 נשמע את ההצהרה שלו כאן בכנסת, לפחות אנחנו יודעים שהוא הולך להגיד שהוא הולך להתמודד לראשות ממשלה עם 13 מנדטים, 14, אבל זו השאיפה שלו. לפי הסקרים. לפי הסקרים כמובן, ראינו סקרים טובים יותר לימין החדש, כן? אבל זו השאיפה, אני לא חושב שנפתלי בנט היום יגיד שהוא לא יישב עם נתניהו, להפך, אני חושב שהוא יגיד שהוא יישב עם כולם, שהם לא מחרימים, זה המסר שכל הזמן הם אומרים. אגב, בנט בסקרי העומק שלו... אבל אני לא חושב שחברו לרשימה אחת, לא יהיה כחול לבן יותר. בנט בסקרי העומק שלו מכיר את המספרים האמיתיים, וזה לא תואם למה שמפורסם בתקשורת.
שוב, אני מזכיר לך, שאם תקום מפלגה חדשה שכזו, כי היום באמת, מה שאני אומרת... לא יהיה איזשהו... לא, הוא טורף את כל הקלפים, כי בסופו של דבר, עכשיו מצביעים לנפתלי בנט, ומצביעים לגדעון סער, אנשים שראו את נפתלי בנט מסתובב בחודשים האחרונים, ואולי עושה דברים טובים בקבינט אזרחי, ומדבר על קורונה, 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 והם נותנים לו את הקול שלו. אבל ביום שהתחיל, היום, היום הראשון של הקמפיין, וכשהוא ממש התחיל להיכנס להילוך רביעי או חמישי אפילו, אז השמאל יתקוף את נפתלי בנט וגם את גדעון סער, ויגיד, הם ימנים, ואולי מהצד של הליכוד יגידו הם שמאלנים, אבל הם יגידו שהם ימנים, ואנשים פשוט יחזרו כל אחד לביתו. אני מעריכה שבקמפיין הליכוד, תיקח הערכה פוליטית שלי, לא יהיה דגש משמעותי על גדעון ונפתלי. להתעלם מהם. לא, אתה יודע, יהיה איזשהו דגש, כן, במקומות הנכונים, אבל לא יהיה דגש משמעותי, כי בסופו של דבר צריך להבין, ברגע שנתניהו או הליכוד יכוונו את הזרקור, למשל, על מתחרים אחרים כמו חולדאי, כמו לפיד, הוא יגדיל אותם בשמאל, יקטין את נפתלי וגדעון, את שר ובנט. שזה מה שאמרנו קודם לכן, שזה טוב לו. כן, ואז ברגע שבנט ושר יחזרו למספר האמיתי שלהם, שהוא נע סביב להערכתי משהו כמו 7-8 לכל אחד, ולפעמים אני גם מפרגנת לזה, אז לא יהיה שום חלום על ראשות ממשלה מבחינת שני החבר'ה האלה. אז התיאוריה שלך התחילה כבר אמש, שנתניהו הצהיר כאן, ההוא שלא מזכירים את שמו. פעם אחת הוא לא אמר גדעון סער. פספסתי את זה. אז אתה רואה, פספסתי את זה? אמרתי, יפה, פספסתי את זה. אבל השאלה... אבל חבר'ה, אנחנו מתעסקים בשמאל יותר מדי, בואו נעבור לליכוד. אז הנה, אז בליכוד. אז אני חושב שהשאלה, לפחות לפעמים, להבנתי עד כה, היא השאלה האם גדעון סער יצליח לקחת מנדטים מהליכוד, או שהוא יישב לשמאל, ואז זה לא משנה. ולכן, כשאמרת מה לא יהיה בקמפיין נתניהו, זו שאלה אם מה כן, והשאלה אם זאת נקודת ההנחה שצריך ששר לא ייקח קולות ליכוד שישנו את המאזן. אני חושבת שמה שגדעון שר היום קיבל ממחנה רק לא ביבי, זו התקרה שלו. אוקיי, אבל מבחינת הליכוד, מה שחשוב זה כמה מנדטים שהם מזהים היום שעברו מהליכוד לנתניהו, כמה כאלה יש? והאם זה המאבק העיקרי של הליכוד? כמובן שהליכוד ינסו, שוב, כמובן שהליכוד ינסו לקחת קולות ימין מסער ובנט. זה בטוח. אתה יודע, בראייה קדימה, לא רוצים להגיע למבוי סתום, אז זה, אבל תקשיבו, היה פה עוד הודעה היום, חברת כנסת שרן השכל. כן. חוברת לגדעון סער, בואו נראה קודם כל את הקטע. אירועי הימים האחרונים רק המחישו שלממשלה הזו אין מנדט להמשיך ולשלוט. בנסיבות אלו, מצפוני אינו מאפשר לי להמשיך ולתמוך בממשלה הזו וגם לא להיות חברה בליכוד בהנהגתו הנוכחית. לכן, בכוונתי להשיב את המנדט שלי לליכוד ולהתפטר מחברותי בכנסת ואעשה זאת בהקדם. חבריי בליכוד, פעמים רבות נעשו ניסיונות להשתיק אותי או לקנות את נאמנותי ואף להדיח אותי מהתנועה רק כי העזתי לשאול, לבקר או לייצג את הערכים שבשמם נבחרתי. רבים מכם ראו בי את הקול שלכם בכנסת ואני מודה לכם על כך מעומק ליבי. אני מתחייבת להמשיך להשמיע את הקול הזה, הקול הליברלי. אני קוראת לכם להצטרף אליי ולהמשיך להיאבק יחד להגשמת אותן מטרות, אך הפעם במפלגה שבה זה אפשרי. טוב, כן. שרן השכל, כן. אנחנו מתייחסים היום כל הבוקר לחברת כנסת מהספסלים האחוריים של הליכוד, עוזבת את הליכוד, חוברת כמובן לגדעון סער, אז בואי תמכה. אגב, הגישה את מכתב ההתפטרות. הגישה גם את מכתב ההתפטרות שלה, כן. איוב קרא צריך להיכנס. צריך להיכנס. אלא אם כן, את יודעת, ברוך השב. לפני שנדבר על שרן השכל, אנחנו נמצאים בתקופת בחירות, מדברים איתנו גם נתניהו וגם גנץ, כל הזמן מדברים, ישראל לפני הכל, משבר כלכלי ומשבר בריאותי. השאלה אם עכשיו במערכת הבחירות, לא כדאי שכל אותם שרים שהתפטרו כחלק מהנורווגי, שאין פה חקיקה באמת, הם יכולים לחזור לכאן ולהוציא מכאן כמה חברי כנסת, למנוע מזכורות, ואז ככה גם איוב וגם שבח שטרן לא ייכנסו. טוב. למה להכניס חברי כנסת לחמישה חודשים, פחות? אני מסכימה איתך, זה הכל, זה הכל, זה הכל. נראות עין, נראות עין. מדובר כאן במערכת בחירות. שונה מאוד, כי לא משנה מה נגיד, ומערכות הבחירות יראו אותו דבר, ואולי התוצאות יראו אותו דבר, אני לא בטוח שהם יראו אותו דבר, אבל זו מערכת בחירות שונה, כי אנחנו אחרי משבר
בריאותי וכלכלי, באמת מהקשים שידענו, מגפה עולמית שלא ידענו אף פעם כמעט בדור שלנו, מה שנקרא. ולכן הדברים, אני חושב שכן השתנו, גם איך שתראה המערכת הבחירות הזו, כנסים, לא כנסים, פריימריז, לא פריימריז, זה אנחנו עוד נראה, האמת שנדבר על זה עם חבר הכנסת קרעי בהמשך השידור. תגיד, מה קרה לשרן השכל? היא ממש תוקפת את המפלגה שממנה היא באה. אתה יודע, ראיתי היום קבוצות וואטסאפ של הליכוד שממש כועסים על שרן השכל. מיכל שיר תמיד הייתה קצת בצד. שרן השכל, אני עוד זוכרת את הריצה שלה לפני 6 שנים, משהו כזה, 5.5 שנים. היא הייתה ממש חלק מהליכוד בשנים האחרונות. כן, ותראי, אני חושב שהשאלה היא בסוף, זאת אומרת, מה גורם לשרן השכל לקחת, לעזוב את הליכוד, זאת אומרת, את הבית שלה, המקום שהיא השקיעה בו, המקום שעבדה בו, אנחנו יודעים הרי שבליכוד זה לא עניין פשוט, אתה צריך לעבור פריימריז, ואתה מתיידד עם המון חברי מרכז, ומתפקדים, וכל הדבר הזה. אז אתה ממש עוזב בית, בעניין הזה אתה... לחלוטין, ואתה גם מסתכסך עם בית. עכשיו, אני חושב שבסוף, אני לא מספיק בקיא בקשרים, יחסים של שרן השכל וגדעון סער, אבל יכול להיות ששרן השכל באמת מאמינה שגדעון סער יכול להביא פה איזה בוננזה. נכון, והוא, זאת אומרת, היא מאמינה בו, והיא הולכת אותו וחושבת שהוא גם יכול להביא פה איזושהי בוננזה. ומבחינתה זה כנראה שווה את הסיכון, את טריקת הדלת לליכוד, את החזרה דרך מפלגה שתהיה פה יותר גדולה. למרות שאז אתה שואל מה יקרה כאילו בסוף. אז נניח שלא יודע מה, היא קיבלה הבטחה לשרה או למה, או לעוד סיבוב בחוץ. גם אם כן קשה להאמין, אני חושבת שזה הייתה טעות פטלית של שרן השכל המהלך הזה. אגב, גם בתקופת הפריימריז בתמיכה עם גדעון סער, אמרתי לה את הדברים האלה, לדעתי... צריך לזכור שהייתה לה תקופה עם נתניהו, הייתה עושה סרטונים באחת מערכות הבחירות, הולכת איתו לבתים, הולכת איזה... היה שם, היו שם יחסים טובים בין השניים, ובאמת בפריימריז מאז היא בחרה בגדעון סער, זה ירד. נדב אלימלך, תודה רבה, נמשיך לעקוב, יש לנו עוד 3 חודשים עמוסים. פרסומות, מיד חוזרים. חזרנו חברים, אלכס קושניר, ישראל ביתנו איתנו, שלום. שלום וברכה. מה נשמע? בסדר. מה אתה עושה פה? נראה לי שאנחנו נמצאים בתחילת מערכת הבחירות. עובד, את יודעת, יש הרבה מאוד דברים להכין. על מה אתה עובד? שמע, קודם כל צריך לעשות סדר בכל הקדנציה שהייתה, וחוץ מזה ביום ראשון יש ועדת כספים, שגם אליה צריך להתכונן, יש 3 הצעות חוק שעולות. אחד החוקים, יש שם הסעיף שאני התעקשתי שהוא יהיה, זה הערכת המועד שבו החיילים המשוחררים יכולים לצבור ותק לעבודה מועדפת. זה מאוד מאוד חשוב, זה עבר בקריאה ראשונה, חשוב להעביר את זה גם בשנייה ושלישית. אז בדברים החשובים צריך להמשיך ולטפל. רגע, אתה עכשיו מעלה פה איזה עניין. בקריאה ושנייה ושלישית, בכנסת הבאה? לא. בכנסת הנוכחית? בכנסת הנוכחית, יש משהו שנקרא ועדת הסכמות. כן? בוועדת הסכמות. כל מיני סוגים של חוקים. אני מאוד מקווה שזה מדובר, יש שם כמה סעיפים. אחד שמדבר על החיילים הבודדים, שזה הסעיף שאני הכנסתי, ויש עוד דברים שקשורים לדחיית מועדי תשלום מיסים, שזה גם מאוד מאוד חשוב. אני מאוד מקווה שבאמת תהיה הסכמה. אז נראה פה עוד כמה כינוסי מליאה בחודשים הקרובים. אני מאמין שכן. אני מאמין שכן. יש לך הסכמה לזה? להצעת החוק שלך, לחיילים, לתיקון... התיקון הזה הוא סעיף בתוך איזשהו חוק שהוא הרבה יותר גדול מזה. ויש הסכמה של ועדת הסכמות? אני מאמין שכן, אני מאמין שתהיה הסכמה. אתה יודע, יש דברים שהם בסופו של דבר בקונסנזוס. כן, אני חושב שהשר ביטון תומך בזה. גם סגרנו את זה בזמנו עם ישראל כץ, ופה צריך להגיד לו תודה על שיתוף הפעולה בנושא הזה. למי? ישראל כץ, שר האוצר. שר האוצר מהליכוד. כן. אתה מבסוט שלכם לבחירות? תקשיבי, אני אמרתי את זה גם נראה לי בשידור שלך, זה לא אופציה אידיאלית, אבל זה כנראה אופציה ריאלית ביותר כדי לגמור עם הקרקס הזה שמתנהל פה, ולכן אין ברירה, אנחנו הולכים לבחירות. אבל זה לא הולך להיגמר. זה אתה אומר. מה אתה אומר שלא ייגמר? איך? מה יקרה? אני אגיד לך, אני חושב שאולי סוף סוף פעם ראשונה בהרבה מאוד שנים, יש פה הזדמנות להקים קואליציה אחרת, קואליציה אלטרנטיבית, ציונית וליברלית, כזו שבאמת תוכל להחליף את השלטון של נתניהו מצד אחד. וזה לא קרה, שני, עד עכשיו. כן, אז אני אומר, עכשיו יש הזדמנות אמיתית שזה עכשיו? יקרה. יש פה כמה קלפים שככה התערבו, ראינו, אבל את, גדעון סער, ראינו את גדעון סער למשל, שפורש מהליכוד, מקים גדעון ימין, מקים אתם... תנועה. אנחנו... גם ימין, לא? אנחנו גם... אני חושב שזה... את יודעת, מאז שביבי נתניהו אמר את זה פעם ראשונה, כל המדינה צחקה עליו, אז הוא הפסיק להגיד את זה. לא, ואז תראה, כל מיני אחרים התחילו להגיד את זה. נתניהו אמר, ליברמן חבר לשמאל. Okay. אני חייבת להגיד לך שעם זה אני לא חולקת עליו בעניין הזה. תשמע. לא כי עכשיו כל אג'נדה היא שמאל, לא כי עכשיו
אתם רוצים להקים פה מדינה פלסטינית, אני לא יודעת מה אתם רוצים, אבל... כי בסוף החיזוק שלכם... ברגע שראש הממשלה משתף פעולה עם התנועה האסלאמית בכנסת, הוא לא יכול להגיד שהוא ימין. כן. וזה אני לא הולך איתך על כל הדוגמאות שדיברנו עליהן, על הדבר להתנתקות, והכסף לחמאס, והריבונות שהוא כל כך הבטיח ובסוף לא קיים וגם לא יקיים. אתה אומר פה אמירה שהיא סמי גזענית. למה? כן, אני אסביר לך, כי אתה בעד לעזור לחברה הערבית בישראל? לחלוטין. כן. בא מנסור עבאס ואומר, אני שם הכל בצד, ואגב, אני מסכימה איתו בעניין הזה, יש לי הרבה שיחות איתו. אני שם הכל בצד, אני רוצה לדאוג לחברה הערבית, להוריד שם את הפשע, פשע שזולג אלינו, לחברה... אגב, אני מסכים איתך לחלוטין. וזה שראש הממשלה לא טיפל בזה עד עכשיו, זה קודם כל... טיפל, הכי הרבה כסף הוא הביא עליהם. כן, ובגלל זה עכשיו, בשבת, נהרגו שם שלושה אנשים, כדי מרדף באמבולנס. אבל שנייה, יש הבדל בין החברה הערבית, אזרחי ישראל שגרים כאן וחייבים לקבל את כל הטיפול, לבין זה שנציג התנועה האסלאמית שמתחבק עם חאלד משעל ומדבר איתו על תקציבים של חמאס, זה בן אדם שלא יכול להיות פרטנר שלי בכנסת. הוא לא יושב איתו בממשלה. ואם, עזבי, הוא מסייע לחברה הערבית. לא יכול להיות שום שיתוף פעולה. לא יכול להיות שום שיתוף פעולה עם בן אדם שעומד לצד הג'יהאד האסלאמי, שיורה קטיושות על דרום. איפה מנסור עבאס עמד לצד הג'יהאד האסלאמי והצטלם עם חאלד משעל? בשנת 2018 הוא נסע אליו ונפגש איתו, כולל צילומים והכל, אתה יכול לבדוק אותי בגוגל. אוקיי. ותראה את ההודעות של הרשימה המשותפת, כולל מנסור עבאס, על האימות האחרון שהיה באזור הדרום בעזה, כשאפילו החמאס לא התייצב לצד הג'יהאד האסלאמי, אבל התנועה, הרשימה המשותפת, כולל מנסור עבאס, כן. אז אתה יודע מה? אין בעיה. שנוח לנתניהו, אז הוא אומר שהתושבים הערבים נוהרים לקלפיות, איך שהוא לא אמר. וכשלא נוח לו, עזוב. הוא לא אמר כלום. תקשיב, בהצבעה האחרונה, ארבעה חברי רע"מ יוצאים מהמליאה ולא מצביעים, כי הם טענו שהם לא חושבים, כי יש למנסור עבאס רצון להעביר את ה... יש לבנימין נתניהו רצון לשמור על הכיסא שלו, להעביר כסף לחברה הערבית, בשיתוף הממשלה הזאת, ונתניהו כן מקדם את הדבר הזה. נתניהו העביר הכי הרבה כסף לחברה הערבית, וצריך להגיד, אנחנו נגד טרור ונגד תמיכה במחבלים, אבל אנחנו כן בעד סיוע לחברה הערבית בישראל, להורדת הפשיעה, להורדת האלימות. זה מסתדר עם הערבים נוהרים לקלפיות, תגידי. כי הרשימה המשותפת באופן כללי, אבל זה לא הרשימה המשותפת, זה ערבים, זה אותם אזרחים. אז אם מישהו אמר פה אמירה גזענית, זה נתניהו. אני אומר שהחברה הערבית הם אזרחים לגיטימיים במדינת ישראל, אבל הנציגים שלהם בכנסת הם תומכי טרור, ואי אפשר לשתף איתם פעולה. ואגב, אני שמעתי את נתניהו כמה פעמים אמר את זה גם. טוב. אז כשלא נוח לו, אבל בואו נתקדם. הצעתם, ליברמן, אמרת עכשיו רשימה ציונית ליברלית, נכון? לא, אנחנו מדברים על קואליציה ציונית וליברלית, שמבוססת על ארבע מפלגות. כן. שזה אנחנו, גדעון סער, אני לא יודע איך נקראת המפלגה שלו, יש לה שם? תקווה חדשה. תקווה חדשה. רגע, תקווה חדשה. מסתדרים שם בגוש הזה. לא, תקווה חדשה, משהו אחדות, כן? הוא מדבר על אחדות, מפלגת החרמות, כן. ויאיר לפיד, וימינה. ארבע מפלגות. עכשיו, מה הבעיה שלי עם זה? יש לי שתי בעיות. יותר נכון, שלוש. אגב, למה גנץ לא? יותר נכון, תקשיבי, גנץ, אנחנו ראינו אותם מורידים ספמים, ואחר כך יש דרך ארץ. עכשיו זה אולי דומה לארץ נהדרת, רק לא תהיה להם עוד עונה. כן. למפלגה הזאת, ככה אני מאמין. אז גנץ לא. לא, זה לא שלא. אם הוא יעבור את אחוז החסימה, הוא יכול להיות פרטנר הקואליציה הזאת. אני פשוט לא רואה אותו עובר את אחוז החסימה. אבל אם אנחנו מדברים על ארבע מפלגות האלה, אני חושב שכל מפלגה, כל מנהיג בכל מפלגה צריך לבוא און רקורד למצלמה, ולהגיד מה בדיוק הוא הולך לעשות ביום אחרי הבחירות. כי הציבור הישראלי כבר חטף כל כך הרבה גמישויות יתר של פוליטיקאים שאומרים במשהו אחד לפני הבחירות ומשהו אחר אחרי הבחירות. אנחנו המפלגה היחידה. אז בוא נשאל את עמדת ישראל ביתנו. אני חייבת להבין משהו. בנט ושר חיפפו אתכם. הם אמרו שהם לא רוצים את הקואליציה הזו. תשמעי, בסדר גמור. שיבואו, יגידו לציבור איזה קואליציה הם רואים. האם הם רוצים להקים קואליציה? מי יעמוד בראש הקואליציה שאתם רוצים? אני חושב שהדבר הזה אפשר לפתור אותו אחרי הבחירות. מי שיקבל את הכי הרבה קולות, הוא כנראה, מי שיהיה בעל סיכוי הגדול ביותר להרכיב את הקואליציה, הוא זה שירכיב אותה. אם אני מסתכלת על הסקרים האחרונים, ואין לי הרבה הערכה לסקרים, אבל אם אני מסתכלת על הסקרים האחרונים, אתם לא מגרדים את ה-60. והצד השני כן מגרד. תראה, נתניהו יש לו אופציה לשבת עם ימינה, יש לו אופציה, אתה יודע, יש לו יותר אופציות. אני אשמח אם נפתלי בנט יבוא למצלמה ויגיד האם הוא
יקים ממשלה עם נתניהו, או לא יקים ממשלה עם נתניהו. אז בוא נשאל אותך למצלמה. אני חושב שהציבור צריך לדעת. יפה, אז בוא נשאל אותך למצלמה. האם נתניהו, אתם לא תצליחו להקים קואליציה, ונתניהו גם לא יצליח, אתם לא תחברו אליו גם בהליכה לבחירות? קודם כל, התשובה היא חד משמעית, לא. אנחנו לא נשב בממשלה תחת בנימין נתניהו. כלומר, אתם תלכו לבחירות נוספות. תקשיב שנייה, תקשיב שנייה. היו לנו שלוש פעמים. כן. הזדמנויות לעשות את זה. כולל הבטחות מפה עד אילת, כולל בדיקת קורונה בדרך. הכל. אבל אנחנו נאמנים למה שאנחנו לבוחרים שלנו. אנחנו רוצים להקים קואליציה ציונית וליברלית שמושתתת על ארבע, שנייה, על ארבע מפלגות, ובמידה ויש שחקנים נוספים שיכנסו לתחום הזה, למגרש הזה. אז אפשר יהיה לנהל את המשא ומתן. אתם תופסים אינטליגנטים, חבר הכנסת קושניר, ולכן אני שואל, האם לא, אם לא תהיה לכם אפשרות להקים ממשלה כזאת, אתם לא תצטרפו לנתניהו גם במחיר של בחירות נוספות? אנחנו נקים קואליציה ציונית וליברלית. חבר הכנסת קושניר, אני שואל מה יהיה אם לא. שנייה, אני חושב, אתה יודע מה אני חושב? נו. בן אדם שלא הצליח להקים ממשלה שלוש פעמים. כן. בנימין נתניהו. הקים. לא הגיע הזמן שיפרוש. הקים, הקים. אבל הקים, הקים. אבל שנייה. אבל חבר הכנסת קושניר, אין בעיה, נגיד שזה. אבל לכן לא שאלתי על נתניהו. אתה אמרת פה מקודם שמנהיגים צריכים לבוא למצלמה ולהגיד מה התוכניות שלהם לאחרי הבחירות. ולכן אני שואל. אני אומר לך בצורה מפורשת. מפלגת ישראל ביתנו לא תשב בממשלה תחת בנימין נתניהו, תקשיב שנייה, לא תשב בממשלה עם המפלגות החרדיות, ולא תשב בממשלה עם הרשימה המשותפת. גם במחיר של בחירות. בכל מחיר. תודה. אתה חושב שיש פילוג בעם? אני חושב שיש פילוג בעם. ומה שאמרת עכשיו זה לא פילוג בעם? לא, לא, אני אסביר לך למה. יפה. הציבור החרדי הוא ציבור שמשווע לשילוב לתוך החברה הישראלית. הפוליטיקאים החרדים מחזיקים אותם סגורים, תלויים בהם. הם מצביעים בהם, אתה תלמד אותם למי להצביע. בדיוק בגלל זה. הם מחזיקים אותם תלויים בהם, ובגלל זה הפוליטיקאים החרדים משפיעים ככה על ההחלטות, על הבחירות של הציבור. רגע, רגע, יש להם הצבעה מושכלת. זה כמו ש... אתה יודע, אתה שולל עכשיו את נתניהו, אתה בעצם שולל 1,300,000 מצביעים של הליכוד. לא, לא. הם הצביעו נתניהו. תקשיבי, אני חושב... זה מה שאתם עושים. אני חושב... שנייה, שנייה, שנייה. אני לא... להגיד לך משהו. לא, לא, יערה. אני בתור אזרחית במדינת ישראל, פותחת טלוויזיה. לפעמים רואה, אתה יודע, טוב, אני גם שדר בטלוויזיה, זה קצת מוזר, אבל אני רואה אותך... את רואה את עצמך גם? אני רואה אותך מחרים, את ליברמן מחרים, את גדעון סער מקים מפלגה כולה חרמות. אני אומרת, תפסיקו להחרים כל היום, אתם כל הזמן מחרימים. יש קורונה, אתם רוצים לטפל בקורונה, תיכנסו מתחת לאלונקה. תקשיבי שנייה, אני רוצה לשאול אותך שאלה. האם לשבת באופוזיציה זה לגיטימי? הכל לגיטימי. לא, לגיטימי? הכל לגיטימי. אז אני לא מחרים אף אחד. אין לי שום בעיה שבנימין נתניהו יישב באופוזיציה, יחד עם המפלגות החרדיות, שישבו באופוזיציה, לא יקרה כלום, לא מחרים אף אחד. כולם לגיטימיים, אנחנו פה במירוץ פוליטי. החלום שלי, החלום של המפלגה שלי, זה להקים כאן ממשלה אחרת, שהיא ציונית וליברלית. אנחנו עובדים קשה כדי לשכנע את הציבור שזו הבחירה הנכונה, ואני מקווה שאנחנו נצליח, אני חושב שאני מאוד ברור. שותפכם לעתיד אולי, או זה שאתם רוצים שיש שותפכם לעתיד, הקים מפלגה, האג'נדה היחידה שלו, היחידה, זה רק לא ביבי. עכשיו, אתה אומר לי, זה לגיטימי, אני אשב איתו. כל הדבר הזה בפוליטיקה אני אגיד לך ככה, מושתת על שנאה, אני לא מצליחה לתפוס את זה. את יודעת, הייתה, התלבטו בתיאוריה מאוד מאוד קשה, האם ראש הממשלה תחת כתב אישום יכול לנהל את המדינה. ואנחנו רואים עכשיו, הלכה למעשה, לא צריך, את יודעת, מנהל יופי, מביא חיסונים, מביא הסכמי שלום. לגבי חיסונים, עוד שנייה אני אגיד לך. אבל אנחנו רואים שבן אדם שנמצא תחת כתבי אישום, ואני באמת מאחל לו שיצא מזה, לא, הוא בעצם משעבד את כל המדינה לצורך הבעיות האישיות שלו. עכשיו, לגבי חיסונים, אני אגיד לך... יש פה משבר שאתם לא מטפלים בו, הוא מטפל בו. בדיוק, הוא מטפל בו גרוע מאוד. אולי אתם משעבדים את כולנו במחיר, גם במחיר של בחירות, רק כדי לא לשבת עם נתניהו? אתה רוצה להגיד לי שבבחירות האלה גם אנחנו אשמים? שהמדינה יוצאת לבחירות עכשיו ישראל ביתנו שמה? לא אלה ספציפיות, אבל... הקודם, עזוב, לא, לא, אני רוצה להשלים, יש לי עוד שאלה אחרונה, אנחנו צריכים בנושא החיסונים. עושים מזה קרקס. למה? כי עד כמה שאני יודע, לא נתניהו זה שפיתח את החיסונים. הוא הביא אותם. אבל כשהוא מבזבז את הזמן שלו, אני מאמין שלראש הממשלה יש זמן, יש לוח זמנים עמוס, נוסע לשדה התעופה כדי לתפוס תמונה עם הקונטיינר של הצנצונות של החיסונים, זה קמפיין. הוא הביא תגיד, חיסונים למדינת ישראל. תגיד, הוא הביא חיסונים. הוא הביא חיסונים למדינת תקשיב, ישראל. תקשיבי, תקשיבי. תקשיב, באירופה לא עשו את זה, במדינות נוספות. תקשיבי, קנדה קיבלו אחרינו. תגידי לי, אני רוצה לדעת, כמה חיסונים יש היום בארץ?
את יודעת? אני לא יודעת מספר, אני יודעת שזה מעל מיליון. את יודעת שהמספר הזה מסתירים מהציבור? ועוד שאלה שאני רוצה לשאול אותך. מה זאת אומרת, זה כל הזמן מגיעים עוד... לא, אני רוצה לדעת כמה יש היום. אני רוצה לדעת כמה יש היום. אנחנו יודעים שנכון, אתמול חוסנו כבר קרוב ל-80 אלף איש. כן, אבל אני אומר לך, תשאל, אתם בערוץ 20, יכולים לשאול את בנימין נתניהו, בשאילתה, אדוני ראש הממשלה, כמה חיסונים יש היום בארץ? ואני אומר לך שלא תקבל תשובה. יש עוד... אז אם יש 3 מיליון או 4 מיליון, זה בעיה? לא הבנתי את המשחק. אני אומר לך שלא 3 ולא 4. ואני אגיד לך עוד דבר, את לא תקבלי תשובה לעוד שאלה. כן. כמה עולה חיסון? כי יש הסכמי סודיות, את זה שאלנו אותו. שנייה. שאלנו אותו פה. ברור שאומר שיש הסכמי סודיות, אבל אני אומר... מול חברות מסחריות. אבל אני אומר לך, עצם העובדה שראש הממשלה צריך להרים טלפון בלילה למנכ״ל חברה כזו או אחרת, זה אומר שהתהליך הסדור שהיה אמור לעבוד לפני כן נכשל, ולכן המנגנון נכשל, ומי שעומד בראש המנגנון זה ראש הממשלה. מה זה תהליך סדור? רגע, שמה, שפקיד במשרד הבריאות פונה למנכ״ל פייזר או למנכ״ל מודרנה או לסמנכ״ל השיווק שם? יש תהליכי רכש מסודרים בממשלה. ואנחנו לא באירוע מסודר. לא, אבל אנחנו לא באירוע מסודר, אנחנו באירוע חירום. אני אשאל אותך עוד דבר, בוא נדבר רגע על הסגר. אנחנו הולכים לסגר שלישי, נכון? כן. עכשיו, שמעתי את נתניהו אומר שסגר שני זה הצלחה. אז אם הסגר השני זה הצלחה, בשביל מה צריך סגר שלישי? ואם הסגר השני הוא לא הצלחה... כי התחלואה עולה באופן טבעי, כי כל העולם מתנהל כאן. ואם הסגר השני הוא לא הצלחה, וכנראה זה כלי לא יעיל, אז בשביל מה צריך סגר שלישי? אבל התשובות אצל חבר הכנסת קושניר, כל העולם מתנהל ככה, לגבי החיסונים, נעשו פה מהלכים מאחורי הקלעים אדירים, כדי שמדינת ישראל תקבל חיסונים לפני אירופה, בגרמניה עושים סלקציה, שוודיה קורסת. למה אצלך לא עושים סלקציה? לא עושים סלקציה, עושים מדרג. לא עושים מדרג. מדרג וסלקציה זה דברים שונים. זה שני דברים שונים. עזבי אותך. כי גרמניה... 60 מתקשרים לקופות חולים, קוראים להם תור בעוד חודשיים. נו, בכלל. קופות החולים נכשלו בעניין הזה. טוב, אני חייבת... קופות החולים אשמות עכשיו. לא, אני חייבת לשאול אותך על שאלה לסיום. רגע, ומי היה צריך להכין את קופות החולים? לא משרד הבריאות, שנמצא תחת אחר יולי אדלשטיין. בהתנהלות עם משבר. בסדר. אוקיי, אני אקבלת. מתי האחריות היא בידי פוליטיקאים. מתי מתחת ביקורת על פקידות? אתה רגולטור. מתי מתחת ביקורת על פקידות? אני לא רגולטור, אני מחוקק. יש הבדל. ודבר שני, אני מפקח על עבודת הממשלה. אז אני יכול להגיד לך ככה, שבמידה והפקיד לא מבצע את תפקידו, תפקידו של השר לטפל בזה. ותפקידך כמפקח. ולכן, מי ש... סליחה, הסמכות של נזיפה או פיטורין של פקיד נמצאת בידי השר. טוב, שנייה, עוד מילה, כן, עוד מילה אחת. מי שפיתח את המפלצת הזאת, שנקראת נציבות שירות המדינה, זה בנימין נתניהו במשך 10 שנים, ואני כמנכ״ל משרד ממשלתי לשעבר, יכול להגיד לך, שמי שעומד מאחורי זה, ואגב, חברים, נציבות שירות המדינה שייכת לאיזה משרד? למשרד ראש הממשלה. חברים, אנחנו חייבים לסיים. רגע, קושניר, שאלה אחרונה, בגלל שאתה מעורב, ואתה מכיר את איך שהולך להתנהל הבחירות הקרובות, וזו שאלה מאוד מאוד חשובה לצופים שלנו, איך הולך להתנהל הבחירות הקרובות? תחת הקורונה, בידודים, חולי קורונה וכו'. אני חושב שזה אתגר באמת מאוד מאוד גדול. אני סומך על מנכ"לית אורלי עדס, שתדע לעשות את העבודה. תפקידנו כאן בכנסת, בכל מה שקשור לחקיקה, לאפשר את כל הכלים שכל אזרח ישראלי, זה לא משנה מה המצב בריאותו, יוכל לממש את הזכות האזרחית הבסיסית שלו, וזה באמת, וגם פה אני אומר לך, אני חושב שזה חוצה מפלגות, יש הסכמה בין כולם, שפה צריך לפעול יד אחת כדי שבאמת כל אזרח ישראלי יוכל להצביע. לממש את זכותו הדמוקרטית. תודה רבה, חבר הכנסת אלכס קושניר, ישראל ביתנו. תודה רבה, ואני מקווה שמערכת הבחירות הזו תהיה אחרונה לקראת הממשלה היציבה, הציונית וליברלית, בלי נתניהו ובלי מפלגות חרדיות. יש לי הערכה פוליטית, מעכשיו אני אומרת לך, תזכור שאנחנו הולכים למערכת נוספת אחר כך, אבל עוד נחיה. בואי נראה. תודה רבה. תודה רבה. טוב, אנחנו עוברים לעורך דין מיכאל דבורין באולפן, שלום. אהלן, ערב טוב. סליחה שהמתנת דבורין, היה לנו פה איזה עניין. טוב, בוא נדבר על התאגידים. מנדלבליט אומר שהוא יעמיד את התאגידים לדין ידיעות, בזק ווואלה בתיקים 2000 ו-4000. מה, צריך להגיד, אתה קידמת את זה, אתה הבאת את זה, אתה תמיד לחצת על העניין הזה. מה אנחנו פספסים פה? תראי, קודם כל, אנחנו תפסנו אותם במובן הכי עמוק של המילה, כי אתה מדבר על 23 פרקליטים בכירים שפשוט פספסו את העניין הזה, לא חשבו עליו, מרוב שהם היו עסוקים בלתפוס, אתם יודעים, את מלך הג'ונגל, שכחו את החברות, למרות שאלה ההוראות
שנותנים בפרקליטות המדינה, בפסיקה, בבתי המשפט העליון, 40 שנה, פשוט פספסו ושכחו את זה. עכשיו, מאיפה הגעתי לדבר הזה? בא אליי הרי מישהי שעבדה בתוך הדברים האלה, אומרת לי, אתם לא שאלתם את עצמכם למה התאגידים מחוץ לעניין? הרי כל כתב האישום זרוע בהאשמות על התאגידים שקיבלו כספים, שנתנו כספים, שהציעו שוחד וכו' וכו', איך הם לא בכתב האישום וכולם פספסו את זה? ובמובן הזה אני הייתי זה שאלת את הדבר הזה, ואני שמח ברמה האישית, כן, ברמה המקצועית, נגיד את זה ככה, שהיועץ המשפטי לממשלה קיבל את העמדה הזאת ויעמיד אותם לדין בכפוף לשימוע. מעבר לזה, כקונספירטורים מקצועיים, אני תמיד שואל את עצמי... יפה, אנחנו למודי המערכת, אז בואו נדבר באמת להבין את העניין עצמו. בדיוק, אני תמיד שואל את עצמי מה עומד מאחורי זה, וכאן אני פחות אופטימי, ואני לא הייתי רוצה לבאס, כמו שאומרים את הצופים שלנו, אבל אין ברירה. אני חושב שמה שעומד מאחורי זה, זה שמנדלבליט הבין שהוא נקלע לאיזו צוות שהוא לא רצה להיות בה. מצד אחד, בית המשפט סך הכל מראה סימנים שהוא בודק את הדברים באופן ענייני, וכשצריך לתת, הייתי אומר, סתירה לפרקליטות, אז הוא יודע גם לתת את זה, וראינו שבוע שעבר. מצד שני, האכיפה הבריאלית הזאת בתוך התיק היא באמת זועקת לשמיים. באמת לא מובן איך אתה יכול כל כתב האישום להגיד בזק קיבלה מיליארד שקל, ולא לדרוש מבזק להחזיר אותם. או להגיד וואלה סיפקה שוחד, ולא להאשים את וואלה במתן שוחד. כמובן לא מדבר על ידיעות אחרונות, ששם אפילו הנהלה לא התחלפה, ונוני מוזס הנאשם ממשיך להיות המנהל של ידיעות, אז גם אי אפשר לטעון שהוא הלך. ולא רק זה, והמנדלבליט מתדרך שם עיתונאים, אנחנו מכירים את הסיפורים של אחום ברנע וטוב הצימוקי. וקיבל סיפור רועד, כן, בואו נגיד את המילה הזאת, ואלשיך קיבל, קידם את הספר שלו בידיעות אחרונות, וגם הופיע בפני מערכת ידיעות אחרונות, במקום לחקור אותה, והרי זה חשוד בפלילים, והיום נאשם בפלילים. מעניין אם דרך אגב כל אותם אלה שטוענים שנתניהו חשוד בפלילים ונאשם בפלילים יגידו כך ויחנו כך גם את ידיעות אחרונות, כשהם התראינו אצלם או כל דבר אחר. כנראה שלא. אבל אני אומר, אם אני חוזר לעניין הקונספירטיבי, אז נדמה לי שמה שמנדלבליט רוצה זה לקנות זמן, וגם להחזיר משהו מהאמון הציבורי שעבד לו, הוא רוצה לבוא להגיד, סליחה, עם כל הכבוד, לקח לי אמנם זמן, אמנם זה לא היה בהתחלה, אבל הנה החלטתי בסוף להעמיד לדין, ובעצם יבוא שימוע עוד כמה חודשים, ולא, איך אומרים, או שהפריץ ימות או שהכלב ימות. משפט נתניהו בינתיים מתקדם, גם אם הוא יחליט להעמיד לדין את התאגידים, הוא יכול לעשות תמיד איזו עסקת טיעון, הרי שני הצדדים לא רוצים את התיק הזה, ואף אחד לא יכול למנוע, נניח עסקת טיעון נורא זולה, ש-50, 100 אלף שקל, לא יודע, משהו מאוד מגוחך, לא אני ולא את ולא אף אחד אחר יוכל למנוע את הדבר הזה. אז זה דבר ראשון. דבר שני, רגע, אם התאגידים גם יודו ויגידו, סליחה, הייתה איזו הנהלה אפלה בבזק או בוואלה שגרמה לדברים האלה, אז הם גם כאילו מחזקים את התיק באיזה הפוך על הפוך, כן, נגד האורגנים, נגד נתניהו ואלוביץ', וגם זו יכולה להיות שאלה. בקיצור, מבחינת טקטית, אני חושב שהוא עשה מהלך שהוא לא רצה אותו, אבל ברגע שהוא נקלע לפינה, אז בהחלט זה מהלך שאני לא בטוח שהוא בהכרח עוזר לנתניהו, אבל אני יכול להגיד לכם דבר אחד, לפחות זה עוזר לאמת ולצדק ולחוק, כי החוק אומר שצריך להעמיד את התאגידים האלה. כן. עכשיו, התאגידים האלה, המדע שהוא רצה להימנע מהמדע שלהם לדין, כנראה כדי לא להסתבך איתם, בגלל הכוח המשמעותי שיש להם. האם ההחלטה הזאת מכניסה אותו לפלונטר מולם, ואנחנו נתחיל לראות חיכוכים בינו לבינם, שלכאורה עד היום לא ראינו. תראה, בידיעות, בוואלה. זה שאלה נהדר. קודם כל, לידיעות יש בעיה, כי אם אמרתי קודם, שהתאגידים יש להם איזה אינטרס מובנה להגיע לעסקת טיעון ולגמור את זה בקצת, לידיעות ודאי אין את האינטרס הזה, מפני שידיעות ההנהלה שלה נשארה אותו דבר, ואם היא תודה בניסיון לשוחד, אז היא דווקא את מוזס. אז ידיעות מחוץ למשחק, וידיעות מסובך לדעתי ובבעיה מהותית ואמיתית, כי גם מוזס נשאר בהנהלה. אבל שני התאגידים האחרים, לכאורה יש להם אינסנטיב, מניע מאוד חזק, לסיים כמה שיותר מהר את הדברים, אפילו אם צריך להודות, כן, להקריב את אותו אלוביץ' שכבר לא נמצא שם וכו' וכו'. אני מזכיר לכם עוד שאלה שצריך לשאול, איפה אילון ישועה? איפה המנכ״ל של וואלה? אנחנו רואים שהמנכ״ל של ידיעות, או המנהל, או יושב ראש הדירקטוריון, עומד לדין. אנחנו רואים שהמוציא והמביא בבזק עומד לדין. איפה המנכ״ל של וואלה? שהוא גם לא עושה תמים, כן? הוא קיבל 15 מיליון שקל על עסקה, בונוס, על עסקה שכתוב בכתב האישום שהיא עסקה פלילית של רכישת או מכירת יד 2 למול הגרמני. כך שזאת שאלה שצריך לשאול, אבל עד לשם הם לא הלכו, כל כך רחוק הם לא הלכו. אבל אני אומר, בסופו של יום, יש פה מבחן אמיתי. ומה יעשו בזק? זאת שאלת השאלות בעיניי, כי בזק... נקטע. היי. טוב, אני לא שמעת את דבורין, נקטע לי דבורין, טוב. חזר. אבל,
הדברים מעניינים, אומר דבורין, רציתי לשאול אותו עוד איזה עניין, ליאת בן-ארי, אולי הוא תכף יחזור אלינו, ליאת בן-ארי, היה שם איזשהו חילוקי דעות בין ליאת בן-ארי לבין מנדלבליט בעניין הזה. וככה, מבין הדלפות, אתה יודע, אני לומדת כל הזמן מהדלפות שאני רואה בתקשורת, אז מזה אני לומדת שליאת בן-ארי הייתה איזושהי טענה שעלתה מכיוונה, מכיוון אנשיה, שהיא לא תוכל להגן על זה בבית משפט, כי באמת תהיה טענה לאכיפה בררנית. ברגע שהאנשים עומדים לדין ולא התאגידים עומדים לדין, אז נתניהו ישר יטען לאכיפה בררנית. וכנראה שבאמת, כמו שדבורין אומר, כל הסיפור הזה שהם נדרשו לתקן את כתב האישום בשבוע שעבר, אז זה מה שטרף את כל הקלפים, וליאת בן-ארי הצליחה כנראה להשפיע על מנדלבליט או האנשים שם. השאלה באמת הגדולה זה, עכשיו, תראה, אנשי נתניהו, ממה שאני שומעת, גם עורכי דין, טוענים שזה ספין ואולי באמת למנוע את הטענה של אכיפה בררנית. השאלה לאן זה ילך? אנחנו עוד לפני שימוע, ואנחנו... לאן זה באמת התפתח? משפט אני אגיד רק על מיכאל דבורין ועל אחרים שעסקו בזה, שזה מדהים, שזה מדהים, כי עד לפני כמה שנים לא היו האנשים האלה בעמדות שהם היו, גם תקשורת הימין, גם רשתות חברתיות, גם אנשים כמו דבורין ועוד עורכי דין אחרים, אבל דבורין בנושא הזה זה מה שנקרא שלו. וזה מדהים שהיום זה קיים, סוף סוף אנחנו טיפה מצליחים לגרד, כל פעם שאנחנו שואלים, נו, אבל בסוף לא קורה כלום, אנחנו כל הזמן מציפים ולא קורה כלום, אז הנה, משהו מגרדים, משהו, ככה, כאילו... תראי, אני חושב שאם צריך לדמות את האירוע הזה, מנדלבליט הוא משול ללוליאן, שהוא מכירה כדורים שזורקים באוויר. עכשיו, יש שלב שבו יש לך שני כדורים, שלושה כדורים. מה שדבורין עושה, הוא בעצם לחפש, להכניס לו עוד כדורים לתוך המשוואה הזאת. כי בסוף הוא לא יכול, יש יותר מדי כדורים במסביב, שרק צריך להכניס אותם לתוך האירוע הזה. וברגע שיכנסו עוד ועוד כדורים, כמו שדבורין עכשיו הכניס עם השינוי החלטה, ההיגיון אומר שמשהו יתחיל להתפרק שם. עכשיו, הוא אמר, דבורין אמר שאולי יגיעו לעסקת טיעון עם התאגידים, או כן. לא, זה בכלל מעניין להבין, זאת אומרת, אם תהיה עסקת טיעון, כן. למה איתם כן ועם נתניהו לא, זאת אומרת, כן. כאילו זה, להגיד, אבל וואלה, וואלה, הוא ידע לענות על זה. צריך להגיד, וואלה, נרכש אותך על ידי מישהו אחר כרגע, גם שואל את עצמך, רגע, זה יעבור בירושה לרוכש הבא, שזה עוד איזה מקל בגלגלי. אני... באמת, זו התנהלות הזויה, מנדלבליט נמנע במשך יותר משנה ממתן תשובה בעניין הזה. טוב, אנחנו חייבים להתקדם. חבר הכנסת שלמה קרעי, הליכוד, מה העניינים? שלום יערה וארי, שלום לצופים. אתה רוצה להגיד משהו לתאגידים? לתאגידים? העמדה לדין? הביזיון נמשך כרגיל, דברים שהם... מוכרים לנו ספינים, מה שאתה אומר, מנדלבליט. דברים שאם היו, אם זה מישהו מהימין היה מעז לעשות משהו כזה, הייתה רועדת כאן האדמה, אבל מנדלבליט עושה במערכת המשפט כרצונו. שי ניצן בעצמו, יש מזכר שלו, שי ניצן, לא היסטוריה רחוקה, שי ניצן בתור פרקליט המדינה נתן מזכר שצריך להעמיד לדין תאגידים בנושאים אחרים וכולי, מנדלבליט התמהמה, היום נתן את ההחלטה, בוא נראה לאן זה מתקדם. ברגע שהוא הבין שבית המשפט המחוזי מחזיר לו את כתב האישום ואומר שיש תקלות מהותיות בכתב האישום, הוא כנראה מבין בין השורות שגם זאת תקלה מהותית, שאתה מאשים צד אחד ולא את הצד השני. כנראה הנושא הזה, דבורין אמר לי את זה מזמן, אמר את זה שזה יכול להפיל זאת אומרת, יכול להיות שעל נושא התאגידים ייפול או יקום כל העניין הזה של... הנה, מנדלבליט משחק בכתב האישום כמו פלסטלינה, מבין שפה יש בעיה, משפץ פה, משחק עם זה, מאשים את זה, מאשים את ההוא, העיקר לייצר כאן איזשהו... לא יודע איך להגדיר את זה, איזשהו מישמש כזה של... העיקר שכתב האישום יהיה סביר ולא יהיה עד כדי כך גבוה. והכל סבבה. נכון. טוב, חבר הכנסת קרעי, אתה שמח שהולכים בבחירות? אני אמרתי, טובים איסורי הבחירות על כאבי הממשלה, אמרתי את זה. וואי, זה משפט. ואני, לא רצינו את הבחירות, אבל אנחנו הצבענו נגד, כי אמרנו, בוא נחכה, נצא מהקורונה, עוד חודש, לא קרה כלום, עוד חודש וחצי, יגמרו להתחסן, נהיה בטוחים שיצאנו, ואז בחירות, סבלנו 7 חודשים, אפשר לסבול הריון מלא של 9 חודשים, לא יקרה שום דבר, אנחנו... ועדיין, סגר שלישי, קורונה, בחירות בתקופת קורונה. לא, לכן אמרתי, רצינו לחכות עם זה לפחות עד תום משבר הקורונה. אבל אם כחול לבן הביאו אותנו למצב הזה, בעיצומו של משבר, אנחנו גם רצינו להעביר את תקציב 2020, לתת איזשהו עוגן של יציבות, גם את זה הם לא נתנו. אבל אם אנחנו כבר כאן, אנחנו ערוכים ומוכנים בדורון, בתפילה ובמלחמה, בכל הכלים שיש לנו. מה התסריט, חבר הכנסת קרעי, שלא יביא אותנו לעוד בחירות כמו שראינו בכל הסבבים האחרונים? מחל ועוד מחל. רמת לו עכשיו. תגיד, שרן השכל, חברת כנסת השכל, חברת כנסת לעוד זמן קצר,
היא בשנים האחרונות היא ממש חלק מהליכוד. אז נכון, שמעתי היום טענות שהליכודניקים החדשים תמכו בה וכל מיני כאלה, אבל בסופו של דבר ראיתי אותה ממש חלק מהליכוד, מהתנועה הזו. הייתה חלק מהליכוד, החליטה יחד עם גדעון סער לבעוט בתנועה הדמוקרטית המפוארת הזו, אחרי, בעצם למעשה היא נגררת של גדעון סער, היא לא באמת עושה את זה מתוך איזושהי תובנה עצמית שהליכוד כבר, כמו שגדעון אומר, כבר לא דמוקרטית, אחרי שהוא הפסיד בפריימריז, אז פתאום הוא אומר הליכוד לא דמוקרטיים, הולכים בעיניים עברות אחרי המנהיג, הרי ברור שאם הוא היה מנצח, הכל היה שונה, וזאת הייתה תנועה מאוד מפוארת, והכל היה זוכה לתמיכה ואהדה רבה. אז שרן הבינה שכנראה התמיכה שלה בגדעון בפעם הקודמת שמה אותה איפשהו במקום פחות נוח בתוך תנועת הליכוד, והחליטה גם לזרוק את הכל ולנסות תשמע, מקום חדש. צריך לומר, שרן נעדרה מאותה הצבעה חשובה לפני יומיים, מיכל שיר הצביע נגד, אתה יודע, זה בדיוק שתי הצבעות, אתה יודע, אם שתיהן היו מגיעות מצביעות בעד, הכל היה מתאפשר. כן, מעילה באמון, נבחרי, ציבור הבוחרים נתן להן את המנדט כדי לשרת את האינטרסים של הליכוד. בהצבעה נגד ובהימנעות, הם בעצם עשו את ההפך, שירתו אינטרסים של מפלגה אחרת. זה לא סתם מישהו שאומר, הערכים שאני מאמין בהם לא מאפשרים לי את ההצבעה הזאת, אני מצביע בעד, נגד או נמנע. זה לא ערכים שעומדים מאחורי ההצבעה, זה פשוט האינטרס של גדעון סער לצאת לבחירות, וזאת מעילה חמורה באמון הבוחרים שנתנו להם. תשמע, בכל תרחישי המספרים שאני ככה מסתכלת עליהם כרגע, ואנחנו עדיין רחוקים מהבנה לאן אנחנו הולכים מבחינת מספרים, אבל זה נראה שהליכוד בבעיה. כלומר, אם אנחנו לוקחים ריזיקה שהליכוד מביא 35 מנדטים, מפרגנת לכם 37 מנדטים, ויש 15 מנדטים של החרדים, עדיין, אתם לא מגיעים ל-61. כן, הבעיה שלנו היא לא רק, ברור שממשלת ליכוד חרדים בלבד לא יכולה להיות. מה שיכול להיות זה שימינה לא תהיה לה ברירה אחרת. ועל זה יקום ויפול דבר. אם בנט תהיה לו אפשרות להקים ממשלת 61, עם לפיד, ליברמן, כמובן ממשלת מרכז שמאל, לפיד שרוצה לפנות יהודים מבתיהם, ליברמן שרצה להקים ממשלה עם בלד, מרץ כנראה, אפילו את זה הם אמרו, כולם, כל המפלגות הציוניות הם עדיין בסדר בשביל להקים ממשלה של רק לא ביבי. אם תהיה להם אפשרות כזאת של 61 מנדטים, בלי הליכוד החרדים והמשותפת, הם יעשו את זה. אז אולי עשיתם טעות שלא נלחמתם יותר שבנט ייכנס לממשלה? זה לא רלוונטי. פוליטיקה, הכל אישי. בנט פה, בנט היה אופורטוניסט לפני שנתיים, כשזרק את הבית היהודי לכלבים ורץ ואיבד לנו 140 אלף קולות. בבחירות באפריל 19. אופורטוניסט שוב פעם, כשהוא רצה 4 שרים בניגוד למפתח הקואליציה, כדי שלכל החברים שלו יהיה ג'ובים מספיק מכובדים, והוא שוב פעם אופורטוניסט. הוא אומר, אני מוכן להקים ממשלת מרכז שמאל, להתפשט מערכי הימין, ולהתעסק רק עם קורונה וכלכלה לארבע שנים. אז אתה באמת מעריך שהם יכולים ללכת עם מרץ או עם לפיד? הם אמרו. אמר מתן כהנא, אמר אנחנו... כן, אחרי זה הוא קצת חזר בו בעניין. אז מי חזר בו? אתה יודע, את הדברים, אדם ניכר בפליטות פה שלו, לא ב... אז בוא נבין רגע במתמטיקה. לא בתכנון היחצני. בוא נבין במתמטיקה. ויערה פרגנה 35, 37, חרדים, 15... נתתי את התסריט הקיצוני, אני לא חושבת שזה ייגמר. 35, לליכוד, 15 חרדים, אנחנו נמצאים על 50. כמה בנט... צריך, זאת אומרת, מאיזה שלב, במספר המנדטים, בנט יהיה בצד השני, ובאיזה שלב הוא יהיה איתכם. אם היה לנו לוח, הייתי עושה לכם גם את זה עם X ו-Y. וואי, איך הבאנו לוח לקארי. נניח שהליכוד והחרדים מקבלים 50 מנדטים ביחד. כן. בסדר? 52, בוא נגיד. כן. כמו עכשיו, כמו בסקרים. 52 מנדטים, וכל המרכז שמאל, בלי בנט ובלי הערבים, יקבלו 48 מנדטים. זאת אומרת, שאם בנט יקבל 13 מנדטים, הוא יקים איתם ממשלה. למרות עם הערבים? לא עם הערבים, עם המרכז שמאל. כן. כי 13 ועוד 48 זה 61. כן. למרות שיש לו אפשרות להקים איתנו, 13 ועוד 52 זה 65. במצב כזה אתה בטוח שהוא הולך איתנו. אז לא, אז הוא ילך למי שייתן לו את הטוב ביותר. אני לא אומר שהוא איש שמאל, אני אומר שהוא אופורטוניסט. והליכוד לא מוכן לתת לו את הטוב ביותר? אבל אם תהיה לו רוטציה... עם לפיד, הליכוד לא ייתן רוטציה על 13 או 15 מנדטים, אבל אם בנט יקבל באותו תרחיש 9 או 10 מנדטים, איתנו יהיה לו 62, ואיתם יהיה לו 58. אז לא תהיה לו ברירה, הוא יישב איתנו. השאלה היא... לכן, עוד פעם, כמו שאמרתי, מחל. תראה, יערה קודם שאלה אותך בעצם על הפוליטיקה, ואני מנסה להבין בהקשר של בנט, יכול להיות, הרי אנחנו רואים מערכת פוליטית מטורללת, שבה הכל אישי, זאת אומרת, כולם נגד כולם, ברמה אישית, פוסלים מפלגות, וזה אמנם לא הליכוד במקרה הזה, אבל מפלגות אחרות. והשאלה אם באמת, אם בנט, לא יכלתם להיות קצת... טיפה יותר, לא יודע, נחמדים, אדיבים, למה זה הגיע למקומות האלה שיש את הסיכון הזה כרגע? תראה, אני,
כמו שאני אומר, לא הייתה אפשרות לתת לבנט במפתח הקואליציוני יותר מכל השאר. אגב, הוא לא המליץ על נתניהו לנשיא. בנט לא המליץ בפעם האחרונה על נתניהו לראשות הממשלה, כי הוא הבין שהוא לא הולך לקבל יותר מכל השאר. הרי תאר לך שהיינו נותנים לבנט 14, מה שס היו אומרים, מה ג' היו אומרים. דרעי הסכים לוותר על שר לבנט. ועדיין לא היה מספיק, וג' לא, אי אפשר, אתה לא יכול לתת לבקר בן אחד, אתה יודע מה קרה עם יוסף וקטון את הפסים. זה לא, אי אפשר לעשות את זה בקואליציה. הוא רצה יותר ממה שמגיע לו? הוא רצה יותר ממה שמגיע לו, זה לא התאפשר, ולא הייתה ברירה. זאת אומרת, זה לא שבגלל זה לא הקמנו ממשלה עם ניסנקורן וגנץ. בכל מקרה הייתה קמה הממשלה הפריטטית הזו בגלל המשבר ובגלל שלא היה לנו מספיק גם עם בנט. הרי ברור שאם היה לנו 61 עם בנט, הוא היה מקבל עד חצי המלכות, העיקר שתקום כאן ממשלת ימין יציבה וטובה, אבל לא, הוא לא היה נדרש לצורך ההקמה הזו, והוא גם לא, הוא ביקש הרבה יותר ממה שמגיע לו, ולכן הוא נשאר בחוץ. טוב, קרי, אתה מאוד מעורב במה שקורה עם הקלפיות בתקופת הבחירות הקרובות עם הקורונה. גם החולים, גם מבודדים, איך זה יתנהל בתוך הערים. בוא, תן לנו קצת ככה הבנה. אז קודם כל, תודה לאל, אתמול העברנו את חוק הבחירות עם כל התיקונים, נלחמתי בשיניים כדי שלא יהיו שינויים שיפגעו ויאפשרו זיופים ויסדרים. בחירות יהיו רק יום אחד, רק ב-23 במרץ, לא הקדמות, לא קלפיות קורונה, לא קלפיות בתי אבות, למרות שמשרד הבריאות, דוקטור אלרועי פרייס וכל השאר, משרד המשפטים, באו אמרו תקדימו שקלפי ניידת תסתובב בין הבתים, שום דבר מזה לא עבר. למה קלפי ניידת משרת, סליחה, יערה, למה קלפי ניידת משרתת שמאל ולא ימין? משרתת אי סדרים. אני לא משמאל בימין. משרתת אי סדרים ופתח לזיופים נרחבים שאנחנו לא נוכל לבקר ולא נוכל לעמוד עליהם. קרי, היה רעיון שיהיה יותר מיום בחירות? לא יהיה. אז לא יהיה, אנחנו לא מוכנים, לא הייתי מוכן בשום פנים ואופן, לא יותר מיום בחירות, לא שינוי, לא הקדמת הצבעות לחיילים במקום יומיים לפני, שבוע לפני, לא קבלת קלפיות של שגרירויות שלושה ימים אחרי הבחירות כמו שרצו, הכל, לוח הזמנים נשאר כמו שהוא, מוסיפים קלפיות למבודדים וחולי קורונה. דבר נוסף, יהיה גם יותר פיקוח ויותר מצלמות. מטעם ועדת הבחירות, עדיין לא סגור בדיוק מה, אבל יהיה הרבה יותר. מה שנלחמו ואמרו שזה גזעני ולא דמוקרטי, אז יהיה הפעם פתאום, הרבה יותר. עובר בקלות, מוזר מאוד. לא כל כך בקלות, אחרי הרבה מאבקים, אבל, למרות כל ההשמצות, לא יודע אם ראית כתבה שהייתה בידיעות אחרונות לפני... נכון, חודש, לפני כמה שבועות. כן, כן. ולמרות זאת הצלחנו והדברים יהיו הרבה יותר יפה, טוב. סימנו אותך יפה, אגב. אגב, אתה בטח יודע מאיפה מגיע הדברים האלה. זה עוד פעם, פקידים מכל מיני מקומות, אבל בסדר. בסדר, הכל טוב. עוזר בבית אבל. בסופו של דבר... מה? זה עוזר במרכז הליכוד ובמתפקדים. לא, אבל יש לי בעיה, אתה יודע, שהולכים פקידים מתוך המערכת, לא משנה, בטח קרי יודע יותר טוב ממני, ומדליפים והולכים עיתונאים ונותנים מידעים. בסופו של דבר, המעשים מה שחשובים, לא כל המעשיות מסביב. אופה. ויהיה לנו פיקוח יותר הדוק. פרוטוקולים סרוקים באופן מלא, למרות שבגץ בפעם האחרונה זרק אותנו ולא נתן לנו את הסריקה המלאה, הפעם הזאת זה יהיה בלוח זמנים הרבה יותר קצר. יש הרבה רפורמות ודברים שאני מעביר, לאט לאט נשמע. המנדט שנעקץ מהליכוד, מה שנטען בבחירות הראשונות של הסיבוב הקודם. בית המשפט אישר את זה, זה לא נטען, זה בית המשפט אישר את זה. אישר ש... אישר. אנחנו בעצם, עכשיו היו שם כנראה כל מיני הסדרים, אני לא בקי בפרטים. ההסדרים האלה הוגנו בהצעה שלך? אז אנחנו הידקנו הרבה יותר את הפיקוח, כמו שאמרתי, גם יותר פיקוח. זאת אומרת, אתה בטוח היום, אתה יותר בטוח שמה שקרה אז לא יקרה. נכון. נכון. הבנתי. אוקיי. שאלה אחרונה, בקצרה, כי אנחנו חייבים לצאת לפרסומות. ההתיישבות הצעירה, היום יש החלטת ממשלה, אמרו שזה יעלה להצבעה, אני מבינה שזה בסוף לא עלה להצבעה. הבנתי שגנץ שוב פעם מוכר את הערכים של ארץ ישראל בשביל פוליטיקה קטנה. תראה, צריך להגיד, צריך להגיד, רצו להכניס את ההתיישבות הבדואית, ולא את ההתיישבות הצעירה. ראיתי את אלקין יצא בעניין הזה. לא נשכח שהעניין של ההסדרה של ההתיישבות הבדואית היא לטובת מדינת ישראל. היא כדי שלא תהיה השתלטות הרבה יותר נרחבת על שטחים כמו שקורה עכשיו בנגב. קיימתי על זה דיון בוועדת הנגב. תנועת רגבים אגב מאוד שהיא ימנית באופן מובהק, היא זאת שמנטרת את כל הבנייה הבלתי חוקית בנגב ובעוד מקומות ביהודה ושומרון של הרשות הפלסטינית. אז היא בעד העניין הזה כי מכנסים אותם לתוך שטח אחד. אוקיי. אבל בכל זאת ההתיישבות הצעירה, זה כמעט חמק. צריך להגיד, זה כמעט חמק אתמול בממשלה. ההתיישבות הצעירה חשובה הרבה יותר מזה, חשובה לא פחות מזה.
והיא הייתה צריכה לעלות באמת לישיבת הממשלה, להסדיר, דיברנו על זה בישיבת השיעה האחרונה שהייתה, שחייבים להסדיר את ההתיישבות הצעירה, מיני ריבונות לפחות, עד שנחיל ריבונות מלאה בעזרת השם ביהודה ושומרון. לצערים, לפי מה שאני שומע, גנץ החליט עוד פעם שהפוליטיקה הקטנה, כן שיתפו אותו, לא שיתפו אותו, לא יודע בדיוק מה אמרו, הוא מוריד את זה ולא מוכן שזה יעלה על סדר היום. וזאת חוצפה, זאת שערורייה, ואני מקווה שכל הטרלול הזה של כחול לבן ושל העומדים בראשה, יעלמו מהנוף הציבורי בבחירות הבאות. אחרי הפרסומות נעסוק בזה גם בהרחבה בנושא הזה. חבר הכנסת שלמה קרעי מהליכוד, תודה רבה. תודה רבה לכם. בהצלחה. אגב, אנחנו אומרים לכולם בהצלחה בבחירות. תודה רבה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו חברים, הלל ביטון רוזה, אנחנו עוברים אליך באולפן ערוץ 20. תן לנו עדכון קורונה. כן, שלום יערה, שלום ארי. אז מבחינת עדכון הקורונה, הכי טוב שאני יכול לתת, זה שוב מאוחר מדי. שוב אנחנו נכנסים, כנראה, כפי המסתמן, לסגר שלישי, הפעם ביום ראשון. וכפי שפרויקטור הקורונה, פרופסור נחמן אש, אמר, מאוחר מדי, מאוחר מדי. היום אנחנו כבר נמצאים כמעט ב-4,000 מאומתים. זה כנראה המספר שנגיע אליו או מחר או בתחילת השבוע הבא. שבועיים באיחור מאז שאותו פרויקטור דרש שמדינת ישראל תיכנס לריסון מהודק, שאולי היה דוחה במעט את הצורך בסגר. מדברים כעת על מספרים לא טובים של עוד אלפי נפטרים שצפויים כתוצאה מאותו איחור וכתוצאה מהגל תחלואה השלישי במדינת ישראל. לאחר יזהר שי ובני גנץ החליטו שהם יתמכו במהלך הסגר, למעשה הוסר המכשול, וכרגע נותרה רק ההתנגדות של ישראל כץ, שר האוצר, שמתנגד לסגור את המשק, וכמובן ההתנגדות של שר החינוך יואב גלנט, שלמרות שמיום ראשון ועד היום התחלואה במערכת החינוך יותר מהכפילה את עצמה, מ-3.2 מאומתים ל-7.8, הוא עדיין מתנגד לסגור את בתי הספר. חוסר אחריות מוחלט בנושא הזה. אז בסופו של דבר, אם לא יהיה משהו יוצא דופן, מדינת ישראל תיכנס לסגר של בין 20 ל-30 ימים כבר מיום ראשון הקרוב, כולל הגבלת תנועה. כמובן בהצבעה בממשלה, כן, הדברים עוד לא סגורים, זה יש עוד כמה צעדים שצריכים להתבצע. כן, וללא ספק הם עלולים לא להתבצע, לפי, בסופו של דבר אנחנו עכשיו בתקופת בחירות. אם אנחנו עד עכשיו ראינו משיכות של ארבעת קצוות השמיכה בין כחול לבן, מפלגות חרדיות, ליכוד, כל אחד עם הרצונות שלו בתוך קבינט הקורונה וגם בישיבות הממשלה, כעת כל סקר עומק כזה או אחר שמפלגה תזמן שיגיד שאם היא תפעל בצורה כזאת או אחרת בנגיף הקורונה, וחוסר הישמעות לבחירי מערכת הבריאות שהם בעצם הקצה הרביעי של אותה הסמיכה, עלולים פשוט להיות הרסניים לבריאות אזרחי ישראל. הלל, איך שר החינוך מסביר את ההחלטה שלו למרות הנתונים שאתה מציג? כן, שר החינוך פשוט אומר שזה אקוטי להמשך תפקודו של המשק הישראלי. הוא צודק, באמת זה אקוטי, וההורים ככה יוכלו לצאת מהבית, מי שיש לו ילדים קטנים. אבל כנראה ששר החינוך שכח שערך החיים הוא ערך עליון, בטח במדינה יהודית ודמוקרטית. ובסופו של דבר, אם כל המומחים אומרים שצפויים פה עוד אלפי נפטרים, חייבים כן לגדוע את זה, שחס ושלום לא נגיע למצב שקורה באירופה. יש גם תיאור של שר החינוך שהוא אומר שמערכת החינוך היא תמונת מראה, וברגע שהוא רואה מקום מסוים שיש הדבקה מרבית, הוא יכול לשלוט במה שקורה בעיר או בשכונה כן וכו'. זה תיאוריה, אני חייבת להגיד לך שהיא מעניינת, ואתה יודע, ראינו בחברה החרדית שפתחו בתי ספר לפני כמה חודשים בניגוד להנחיות, ובסוף זה כן הוכיח את עצמו, הייתה ירידה בתחלואה, עכשיו יש עלייה. בוא נגיד, אין לנו תורה בעניין הזה, אבל אבל המומחים אומרים. כחול לבן דרשו עוד שבועיים סגר, אני מקווה שהדברים יתכנסו וזה לא יהיה, והממשלה הזאת תגיע להחלטות. אני רק מתקן ואומר, כחול לבן הבינו ומסכימים לגבי הצורך בסגר מיידי, לאור הנתונים שהציגו להם גם חוקרים מהאוניברסיטה העברית, וגם מה שהציג המל"ל ובכירי מערכת הבריאות. לגבי מה שאת אומרת על גלנט והתחלואה במערכת החינוך,
החינוך, אני מעט חולק עלייך, בסופו של דבר, המומחים שמתעסקים בנגיף הקורונה הציגו את הבעייתיות במערכת החינוך. הילדים, מספיק שילד אחד חולה, כמו שהיה בבית הספר הגימנסיה העברית בחודש מאי-יוני, כבר שהיינו אחרי גל התחלואה הראשון, מדביק שניים, שלושה, הם מגיעים לבית שלהם, נפגשים עם סבא וסבתא, אבא, אמא, הולכים לעבודה, הולכים לבית האבות או לתור רפואי, ויש פשוט התפרצות של נגיף. אוקיי, אלאל ביטון רוזן, תודה רבה על העדכון הזה, חשוב מאוד, יכול שאנחנו כבר ממש לקראת סגר נוסף, נמשיך להתעדכן, תודה אלאל. בשמחה. יגאל דלמוני, מנכ"ל מועצת יש"ע, מה נשמע? שלום. אפשר להוריד עכשיו? אפשר, תוריד. אפשר שאלה ראשונה, יערה, ליגאל דלמוני? שלום. איזה שיר שמעת בדרך לפה? דיברתי בטלפון. יגאל כל הזמן בטלפון. לא, יש לו טרנד כזה של בפייסבוק, שירים שהוא שם ונחשו תרגיש. זה כשאני נוסע בכבישים היפים. יגאל, אתה לא זוכר, זה רק השומרון שם. אני לא בפייסבוק, אני לא רואה. אני בדרך לפה, היה לי 12 דקות, ונסתל את זה לשיחה. הקפצנו את יגאל במיוחד, כי הייתה פה איזו בשורה, והייתה לנו תקווה. תשמע, יגאל, לפני שאנחנו צוללים לפרטים, תספר לנו מה זה ההתיישבות הצעירה. אני אגיד לך למה. כי בתקשורת, יש תקשורת שקוראת לזה מאחזים במשך המון שנים. יש פה בכלל, התקשורת הישראלית לפעמים מכניסה לנו מילים ונרטיבים שהם מנותקים מהמציאות. הדוגמה הטובה ביותר לצערי זה קורבנות השלום בתקופת הטרור הנוראי שהיה פה. אז גם בעניין הזה, יש פה כל מיני מילים שמכניסים לנו לשיח והם לא מדויקים. מאחזים. מה זה מאחזים? על מה מדובר? אתה יודע, אנשים, כשאני מדברת עם אנשים, מדברת עם התיישבות צעירה, אומרים לי מאחזים, חושבים שזה איזה קרוון על איזה גבעה, עם איזה... אז בוא תסביר לנו קודם כל, התיישבות צעירה. קודם כל, מאחזים לא חוקיים זה מונח שהוכנס על ידי ממשלת שרון בתקופת דוח טליה ססון, כדי לייצר דה-לגיטימציה לאנשים שגרים שם. מדובר בנקודות התיישבות חדשות, שקמו כדי לתפוס את השטח ואת אדמות המדינה, באישור של גופים רשמיים של מדינת אדמות ישראל. אדמות המדינה. אדמות המדינה והשטחים שנמצאים, ששייכים ליישובים. חלקם זה שכונות של יישובים חדשים. והכניסו מונח שנקרא מאחזים לא חוקיים, כדי שאפשר יהיה יותר קל לפגוע בהם ולהרוס אותם חס וחלילה. אנחנו מכירים את הטרמינולוגיה הזאת של השמאל כבר הרבה שנים, שזה מה שהם עושים. קודם כל מייצרים לך תדמית שלילית, ואחר כך קל לתקוף אותך, זה די פשוט אחר כך לתקוף אותך. עושים את זה גם לנערי הגבעות היום בנושאים אחרים. כן. והיישובים האלה זה יישובים כמוני וכמוך וכמוך, זה אנשים נורמטיביים, קצינים בצבא במילואים, אנשים שעובדים בהייטק, שעובדים בחברות, שיש להם מסעדות, שהם בתים נורמטיביים. מורים, מרצים. כל דבר, יישוב נורמטיבי. כן. רק מה, לא גמרו להסדיר לו את כל התוכניות. כל אחד תקוע בשלב אחר, אחד תקוע בזה שלא אישרו לו את התוכנית, אחד תקוע לא בזה שלא עשו לו קו כחול, אחד תקוע כי לא אישרו איתו כיישוב. יש לנו נקודות יישוב שכבר אישרו אותם כנקודות יישוב, אבל אישרו אותם לפני הרבה שנים, לפני 30 שנה, לפני שהם עלו לקרקע, אבל יצחק רבין בהחלטת ממשלה עצר את כל היישובים שהוקמו, שלא הוקמו, ואמר מה שלא הוקם כבר צריך אישור מחדש. יש פה המון פרוצדורה משפטית. אנחנו בדקנו 200 יישובים בגליל, 200 יישובים בגליל, וגילינו שבין הזמן שהם הוקמו לבין הזמן שהם הוסדרו, עברו לפחות בערך 50 שנה. מדהים. עכשיו הרשימה מפורסמת באתר של מועצת יש"ע. ועכשיו אנחנו רואים, תראו, היישובים האלה הוקמו בצורה מתואמת עם הרשויות. הם התחילו בתהליכים, הם כולם עומדים לפני הסדרה. יש הסכמה שהם יוסדרו. המדינה אמרה הם יוסדרו. הם חיים שם בתנאים קשים, אין להם חיבורי חשמל נורמליים, אין להם חיבורי מים, את ראית את זה בעיניים שלך. נכון. אין להם כבישים נורמליים, אין להם מדרכות. לפעמים מדרכה, ילדים רוצים ללכת על מדרכה ואין להם. סכנה, סכנה. זה הזוי, אנחנו מדברים באמת, יישובים, אגב, דתיים, חילונים מעורבים, הכל מהכל, באמת, כל עם ישראל נמצא ביישובים האלה, ומדרכה לילדים, זה לא נתפס, קופת חולים, ממש, באמת. דואר, זה... כל מיני דברים הכי פשוטים ונורמטיביים. חיים נורמטיביים של אנשים, של 20,000 תושבים נורמטיביים. ביהודה ושומרון חיים חצי מיליון ישראלים, מתוכם 20,000 גרים בתנאים הלא קשים האלה. עכשיו תראו, יש מקרים דומים גם במגזר הערבי, דומים אבל שונים. בשנים האחרונות הסדירו 180,000 יחידות דיור במגזר הערבי. הסדירו אותם, נתנו להם את כל האישורים ואת חיבורי החשמל ואת מה שצריך. אנחנו מבקשים 3,000, 4,000 יחידות דיור, 20,000 תושבים. כבר 20 שנה אנחנו רודפים אחרי הדבר הזה.
כל הזמן אמרו לנו, עושים עבודה, עושים עבודה. באמת עשו עבודה, היה דוח ועדת ההסדרה, היה עבודה במשרד ראש הממשלה, הייתה ועדת ההסדרה של פנחס ולרשטיין. הכינו את כל החומר, הכל מוכן, זה אפילו כבר תורגם להחלטת ממשלה מסודרת, מוכנה, רק צריך להביא אותה לישיבת ממשלה ולאשר אותה. ומשום מה הדבר הזה מתעכב וגורם נזק להמון אנשים, גורם למשפחות שיש להם ילדים עם צרכים מיוחדים, שלא יוכלו לתת להם הזנה או לחיבור להנשמה. סכנת חיים של ממש. סכנת חיים ממש. אי אפשר לשים אפילו, בחלק מהמקומות יועצים משפטיים לא מאשרים לשים מרכיבי ביטחון. זה אומר שחס וחלילה יכול לחדור לשם מחבל ולעשות פיגוע, ואז כולם יגידו, אה, סליחה, בוא נשים מהר אמצעי ביטחון. זה מדובר ממש לפעמים בסכנת חיים, והדבר הזה יכול להיות מוסדר בישיבת ממשלה אחת, בחמש דקות. ראינו את זה במבואות יריחו. נכון. במבואות יריחו בכלום. בצ'יק, ישיבת ממשלה אחת שהייתה בבקעת הירדן, אישרו אותם, וברוך השם, היום היישוב הזה מוסדר. זאת הדרישה שלנו מהממשלה בחודשים האחרונים. מבואות יריחו, אחד מתושבי מבואות יריחו, נכון? מבואות יריחו, כן? הוא סיפר שהגיע אוטובוס של אגד פעם ראשונה ליישוב, והם יצאו וסמכו עם הדגלים. עכשיו, אנחנו לא מדברים על לפני 50 שנה. מדברים עכשיו. כן, זה כמו בסרטים של פעם, ילדים קטנים מהגן עמדו עם דגל, ואוטובוס תחבורה ציבורית נכנס, וכולם סביבים, זה לפני כמה חודשים. כאילו, זה פשוט לא נתפס, זה כאילו עולם אחר, ולמה? באמת למה? עכשיו, זה לא אירוע מסובך גם. זה באמת לא אירוע מסובך. אז מה קרה היום? מה ההתרחשות היום? או אתה יודע, בפעמים האחרונים? אתמול היה אירוע ממש חמור. אני פשוט לא מבין איך ראש הממשלה עושה דבר כזה, זה באמת חמור. הביאו, הייתה ישיבת ממשלה אתמול. והביאו לישיבת ממשלה הצעה להסדרת יישובים בדואים בנגב. עכשיו, עזבו, אני לא מתעסק, אני לא יודע טוב או לא טוב, אני מעריך שמנסים לעשות דברים טובים וזה בסדר, אבל לא יכול להיות שאתה יודע שיש החלטת ממשלה שנמצאת על השולחן, להסדיר את היישובים הישראלים ביהודה ושומרון, את חלקם שצריכים את הדבר הזה, ואתה לא מביא את זה, ואת זה אתה כן מביא, ואת הבדואים אתה כן מביא. זה לא יכול לדבר כזה. עכשיו, שאלו למה. מן הסתם, כן, שאלו. אמרו לנו שכחול לבן לא מסכימים, שבני גנץ לא מסכימים. אז אני חושב שבדבר כזה צריך להגיד לכל מי שרוצה להביא החלטה, חבר'ה, אין החלטה להסדרת יישובים בדואים, כל עוד לא מסדירים יישובים ישראלים בנגב. אמיר פרץ רוצה לדחוף את זה, מנסיבות אחרות. אני שומע שיש לזה נסיבות שהן לא תמיד הנסיבות האמיתיות, זה רק שמורות, אז אני לא רוצה להגיד, הוא רוצה את האהדה. עוד את האהדה של, כן. של הערבים. לא יודעת כמה זה יעזור לך. אבל אני חושב ש... אני לא הצבעתי לאמיר פרץ. יש לנו ממשלה, יש לנו ראש ממשלה מהליכוד. יש לנו שרים מהליכוד. יש שרים משס. יש משס. יש שאגב, שרים... מאוד מאוד גם... הם עצרו את זה. שס? הם עצרו, לא, הם, השרים מהליכוד ומשס עצרו את זה, וגם הרב רפי פרץ, הם עצרו את זה, כי אמרו, אנחנו לא... עצרו את זה שיהיה רק הבדואים בדיוק, ולא זה. בדיוק, תביאו כן, הסדרה. לא, כאילו, כן, לא, זה נשמע כאילו עצרו את הזה. לא, לא, הם עצרו את ההסדרה של הבדואים, כל עוד לא מביאים הסדרה כן. גם לנו. גם שס תומכים בעניין הזה, כי הם מבינים שיש פה עניין הומניטרי בוודאי, נטו. בוודאי, בוודאי. וגם, ואתה יודע מה, וגם מכחול לבן אפשר להגיד, ינקלביץ' ואחרים. נכון. אז מה קורה היום? היום פתאום קיבלנו בשורה בצהריים שזה עולה לשיבת... כן, אחרי לחץ גדול שהפעלנו אתמול, עם עוד הרבה ארגונים טובים ושעוזרים בעניין הזה, וכולם דוחפים את העניין הזה, ולשמחתי גם... וגם שרים, ראיתי אלקין ואחרים. וגם שרי הממשלה, יולי אדלשטיין ואלקין, ואני פחד חס וחלילה לפספס פה מישהו שלא יסתבך, מירי רגב, וכל החברים, ויאנקלביץ' והרבה חברים טובים, והרב אפי פרץ, הם כולם עזרו ואמרו, אנחנו לא מביאים את זה עד שזה לא מגיע יחד עם ההסדרה של ההתיישבות הישראלית ביהודה ושומרון. ואתמול זה ירד מסדר היום של ישיבת הממשלה, והיום הבנו שחושבים להחזיר שוב בלחץ של אמיר פרץ, חושבים להחזיר שוב את ההסדרה של הבדואים, ולשמחתנו יצאה הודעה מלשכת ראש הממשלה, שאומרת, אנחנו נביא את שניהם ביחד בישיבת הממשלה הקרובה, אנחנו לא יודעים מתי היא תהיה. חשבנו שזה יהיה היום, חשבנו זה שזה לא היום. יהיה היום. אני חושב שיש היום ישיבה, אבל היא לא עוסקת בזה, עוסקת כן, בדברים עוסקת אחרים. כן, עוסקת בקורונה. עוסקת בקורונה, אולי זה יהיה ביום ראשון, אבל צריך להבין, הסדירו 180 אלף יישובים, בתים בחברה הערבית. לא יכול להיות שלא יסדירו 3,000 בתים בהתיישבות הישראלית. תראו, זה גם לא אירוע מדיני. אין פה שום... הם גרים שם, הם לא הולכים לשום מקום. נכון. זה לא שאם לא תסדיר אותם, הם לא יהיו שם. נכון. זה לא אירוע מדיני, זה אירוע הומניטרי שצריך לגמור אותו אחת ולתמיד, וזה דבר שאפשרי לעשות אותו, ואני חושב שאנחנו בקונסטלציה שאפשרי לעשות את זה עכשיו, בדקות הקרובות. אגב, עכשיו, בדקות בממשלה הקרובות. הזו. כן. יש התנגדות מדינית להחלטה הזו מצד אירופה או הגופים השמאלניים שאנחנו מכירים במדיניות הבינלאומית? תראה, אירופה, אתה לא שואל את הבן אדם הנכון, כי אני לא מאמין בזה שאני צריך בכלל להסתכל לכיוון של האנטישמים מאירופה, או של כל גוף אחר בעולם. גם ארצות הברית החברה שלנו, שאני מאוד אוהב אותה, אני אומר,
זאת החלטה של מדינת ישראל, יש פה ממשלה ריבונית. אבל השאלה היא כאילו אם יש התנגדות מבחוץ, הבנתי, יש אבל? אולי, לא מעניין אותי, אני חושב שלא, אבל זה גם לא מעניין אותי, וגם אם יקפצו על הגג, ויעמדו על הראש, ויבטיחו שיעשו לנו את כל החרמות שבעולם, הם פשוט לא מעניינים אותי, כי אני מכיר את אירופה. זה כמו שאנחנו נתערב במה שקורה בסוריה. נכון, אני מתערב ב... אני לא חולק על תפיסתו, אבל היא קיימת. אבל אתה יודע... החכמה היא פשוט שאלה רלוונטית, שאנחנו רגילים שזה, אבל... דרך אגב, תשובתו חכמה. הוא צודק בשאלה שלו, שכי יש אנשים פה בארץ שחושבים ככה, מה יגידו האירופאים? גד דמת, לא מעניין אותי מה הם יגידו. נכון. זה פשוט לא מעניינים אותי. כן. יגאל דימוני, מנכ"ל מועצת יש"ע, תודה רבה. תודה רבה. אנחנו ממשיכים לעקוב, ובעזרת השם. כל הכבוד לכם. בעזרת השם. ואנחנו נצליח לעשות את זה. כן, כן. יחד עם כולם, ועם כל החברים פה בכנסת, ועם כולם. בהצלחה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. טוב, חזרנו, מצטרף אלינו אמיר ויטמן באולפן, בוא נדבר איתו. יאללה. כי יש לו דברים מעניינים, הוא יושב ראש הליברלים בליכוד. אופה, הוא פרוע. אמיר, מה קורה? שלום, מעולה. אתה קצת מאוכזב? כן, זו האמת. תספר לנו, שתף אותנו. כן, אז אנחנו מדברים על חברת הכנסת שרן השכל. כן. אני חייב להגיד שרן השכל היא חברה שלי, אנחנו מכירים הרבה שנים כבר. מאז שהיא נכנסה לכנסת, במידה רבה היא הייתה הצ'מפיונית שלנו, אנחנו תמכנו בה לאורך כל הדרך, ואנחנו בסך הכל ביחסים, היינו תמיד ביחסים מעולים איתה, ותמכנו בה ועשינו ככל שיכולנו כדי גם לעזור לה, והיא גם כמובן קידמה מאוד את האידיאולוגיה הליברלית שלנו, של הליברלים בליכוד. בוא ניתן דוגמה אחת או שניים כדי לקבל אינדיקציה. היה את מועצת הדבורים, נכון? משהו כזה? כן, מועצת הדבש, ובאופן כללי, כל המועצות החקלאיות, היא נלחמה בזה, היא נלחמה באופן כללי למען שוק חופשי וחירויות הפרט. תראו, אני אגיד לכם את האמת, אני גם שמעתי אותם מדברת היום. אני חייב להגיד פשוט להעמיד את הדברים על דיוקם. אין פה שום עניין אידיאולוגי בפרישה שלה מהליכוד. יש פה עניין, נקרא לזה פרסונלי, כיסאולוגי, שהוא לגיטימי. אנחנו מתעסקים בפוליטיקה, אנחנו מבינים שפוליטיקאים יש להם שאיפות ורצונות ואמביציה, וזה לחלוטין לגיטימי. אבל לא נאה ולא יאה לטוף את זה בצלופן כזה אידיאולוגי, כאשר אין פה שום עניין אידיאולוגי. זו הנקודה הראשונה, וגם הנקודה השנייה, בשבוע האחרון די ברור שההחלטה שלה כבר התקבלה, ואני חושב שלא לא הגון ולא בסדר להשתמש במנדט שהיא קיבלה מאיתנו, ממני באופן אישי, מהקבוצה שלי, מחברי ומצביעי הליכוד, ממתפקדי הליכוד, וגם מצביעי הליכוד, אלה שהצביעו בבחירות הכלליות, כדי למעשה לפעול נגד הממשלה ונגד המפלגה שהיא חברה בה, ולהשתתף בהפלת הממשלה. זה לא הגון וזה לא בסדר. וצער לי, צער לי מאוד, כי אני מאוד אוהב אותה, ואנחנו מאוד קשורים, אבל תודה, בסוף אלה הפוליטיקה. אמיר, אתה אומר דברים חדים וברורים ביחס לחברת הכנסת שרן השכל, שהיא גם חברתך וגם נתמכה על ידך, והשאלה היא, אם אתה קצת מרגיש שקבוצת הליברלים קיבלה פה איזושהי מכה, כי אנשים שתומכים בה, אנשים שנתמכים על ידה, כמו שאתה אומר, ברגע האמת הלכו למקום אחר. כן, אנחנו, תראה, אני תמיד דוגל בשקיפות ולהגיד את האמת, אני חושב שזה הכי פשוט. אז התשובה היא כן, קיבלנו מכה, אין פה טעם להסתיר את זה, אין טעם לספר לסיפורים, קיבלנו מכה, זה נכון. כפי שאמרתי, שרן הייתה במידה רבה צ'מפיונית שלנו, והרבה אנשים גם התפקדו לליכוד בשבילה, עבורה, דרכה. כן, אני יכול רק להודות בזה שזה נכון שקיבלנו מכה. אבל אנחנו קבוצה, אבל אנחנו קבוצה מאוד גדולה, אנחנו קבוצה השנייה הכי גדולה היום בליכוד, יש לנו למעלה מ-5,000 מתפקדים, וגם הצטרפו למחנה הליברלי בליכוד הרבה הרבה נבחרים טובים וראויים, והצטרפו עוד בבחירות הקרובות, ולכן בסופו של דבר אמיר, זה יישאר כמכה בכנף. יכול להיות ששרן עוברת למפלגה, והיא תקדם את הדברים שאתה מאמין, ושהליברלים בליכוד מאמינים, דרך המפלגה של גדעון סער. קודם כל, הלוואי. אני לא נגד, במובן הזה שאם היא תצליח לקדם שם דברים שבסופו של דבר לטובת הציבור ועם ישראל ומדינת ישראל, אז מה טוב. אני חייב אבל להגיד שאני בספק רב
משום שבניגוד לליכוד, במפלגה של גדעון סער, לא, אין פריימריז. וסוף כל סוף היא תצטרך לתת דין וחשבון. אתה אומר, מה שמאפשר קבוצה כמו הליברלים בליכוד, זו העובדה שיש פריימריז. נוספות, כן, זה הפריימריז. זו העובדה של הדמוקרטיה בתוך הליכוד. כן, כן. ברגע שהיא עוזבת את הדמוקרטיה הזאת, אז היא בעצם פוגעת בהתנהלות של מפלגה הדמוקרטית. בסופו של דבר, נכון. מה שיקרה זה שהיא בסופו של דבר תהיה תחת מרותו של גדעון סער, וגדעון סער יחליט, ואף אחד אחר. אז אם גדעון סער יחליט דברים חיוביים, אז מה טוב, אם לא, לא. הוא יחליט וזהו. ויש פה נקודה שהיא מאוד חשובה, וזה בסופו של דבר גדעון סער, שאני גם, דרך אגב, ברמה אישית מכיר אותו ומעריך אותו, אבל שוב, גם העזיבה שלו של הליכוד היא לא עזיבה אידיאולוגית, היא עזיבה נטו על רקע אישי בקשר ליחסים בינו לבין ראש הממשלה. והתוצאה היא שיש לנו אחרי כבר אדם אחד כזה ששמו ליברמן, יש לנו עכשיו סוכן כאוס שני, הוא שמו גדעון סער, משום שבסופו של דבר אחרי הבחירות נצטרך פה לנהל את המדינה. ואם התוצאה האלקטורלית תהיה זהה למה שאנחנו רואים היום ואתמול ובימים האחרונים בסקרים, אף אחד לא יוכל שוב להקים ממשלה ונצטרך שוב ללכת עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם לבחירות. ולכן הקריאה שלי, דרך אגב, גם לשרן וגם לגדעון וגם לאנשים נוספים, זה בסופו של דבר, אחרי הבחירות העם יחליט וצריך לכבד את רצון העם, ואני מצפה מאנשים שהם בשר מבשרנו, כן? אין פה ויכוחים אידיאולוגיים גדולים. אני מצפה מהאנשים האלה לשים את כל האגו האישי באמת בצד ולבוא איתנו. האמת שהוויכוחים האידיאולוגיים הגדולים כן יהיו, אם באמת, אתה יודע, הם הלכו עם לפיד וכאלה, אז תראה, כמו שאמרת, במפלגה דמוקרטית, כל אחד יכול למשוך למקום שלו, כי יש את המצביעים ויש את זה, וככה פועלת הדמוקרטיה. ברגע זה לא מפלגה דמוקרטית ויש אינטרס פוליטי לגדעון סער, לרצות את XYZ, לא משנה, מבחינה פוליטית, פוגע במהלכים. חד משמעית. כן, אני רצית לשאול משהו? כן, מה הלקחים שאתם כקבוצת הליברלים מפיקים מהאירוע הזה לכנסות הבאות? הרי אנחנו, המסקנה שאנחנו מסיקים מהדבר הזה היא תמיד, תמיד, תמיד אותה מסקנה. אנחנו צריכים להתחזק עוד ועוד ועוד. אנחנו הפכנו בשנים האחרונות במאמצים גדולים וכבירים לקבוצה השנייה הכי גדולה בליכוד. הרבה הרבה שרים וחברי כנסת רוטפים אחרינו ומעוניינים לקדם את האג'נדה שלנו, משום שהיא חלק מהאג'נדה של הליכוד, הרי המפלגה הלאומית ליברלית. ככל שבסופו של דבר נביא עוד ועוד אנשים, כך יהיו יותר ויותר נבחרים שיעשו את זה. ואני רוצה לסיים רק במשפט אחד שאמר מילטון פרידמן. זה משפט חשוב. מילטון פרידמן אמר שזה נחמד להצביע לאנשים הנכונים, אבל זה יותר חשוב לייצר את התמריצים כדי שאנשים הלא נכונים ימצאו עניין פוליטי לעשות את הדברים הנכונים. ובסופו של דבר, העניין הוא לא שרן השכל, הוא לא אף אחד אחר. העניין הוא אנחנו, הקבוצה שלנו, שהיא הולכת וגדלה ומתחזקת. וככל שאנחנו נהיה גדולים יותר וחזקים יותר, יותר ויותר אנשים בתוך הליכוד, ויהיו אשר יהיו, יאלצו, לא כי בכך גם אם ירצו, אבל הם יאלצו להתחשב בדעות שלנו ולרצות אותנו. וזה מה שאני רוצה להגיד גם לצופים שלכם ולכל הציבור הלאומי הליברלי שעניין השוק החופשי וחירויות הפרט מעניין אותו. פשוט תצטרפו אלינו, תצטרפו. אוקיי. ככל שיהיו לנו יותר אנשים, נהיה יותר חזקים. אמיר ביטמן, יושב-ראש הליברלים בליכוד. אז רק במילה נשאל אותו, במי תתמכו במקום שרן השכל? יש לנו רשימה ארוכה, אבל אני יכול לציין את חבר הכנסת קלנר ואחרים. יפה. תודה רבה, בהצלחה. תודה. סיימנו. מילים קשות, אגב. כן. זאת אומרת, על גדעון סער, סוכן כאוס, על שרן השכל עשתה מעשה אישי, הוא לא אמר את המילה. לא בגדה, אבל מה המילה הכי החלופית הזאת למישהי שטרקה דלת? כן, תשמע, אני מאוד קשה לי, באמת, לא משנה עכשיו ימין, שמאל, פוליטיקה, ליכוד, לא ליכוד, זה גדעון סער. מאוד קשה לי עם מפלגות שמתבססות על חרמות, ושגדעון סער ושרן השכל קמים ואומרים, טוב, המפלגה, אתה יודע, גדעון אמר, כל המפלגה זה פולחן לאדם וכו'. אישיות. טוב, אנחנו חורגים בזמן, פשוט, אז סיימנו להיום. ארי גלר, ממש תודה שבאת. יערה זרד, איזה כיף שהזמנת. בכיף, בשמחה, תודה לכם שצפיתם, ונשתמע בשבוע הבא. ביי, ככה עושים.